אני רואה לפעמים בקבוצות משחקי תפקידים, אנשים מחפשים משחק כזה, אנחנו רוצים לשחק עם 25 פלוס, אנחנו רוצים לשחק עם 20 פלוס, ואני חושב לעצמי, Oh my god, they're kids. לא, עזוב, גם לא חסרים משחקים לאנשי 40 פלוס. אל תזכיר לי, שנה למנייק. מזל טוב. טוב, לא, אני עוד שנה אהיה ב-40. בפרקים הקודמים. רגע, לפני שאתה מגיע לזה, אני אגיד שאני קצת חשבתי על משהו היום, על זה ש... תכלס, אני לא צריך לנחש מה הולך להיות במשחק הבא. לפי ההחלטות שלכם במפגש הזה, ואו לפי מה שאתם אומרים לי ישירות, אני כבר צריך לדעת בדיוק מה הולך לקרות, או לפחות הכיוון העיקרי של המפגש הבא. וחשבתי על זה בהקשר של, כמו שיש previously on, אז next on. אז תחשבו על זה, לפחות כשאתם לקראת סיום המפגש, שאני ידע לאן אתם בדיוק הולכים. זה מה שאנחנו בדרך כלל עושים. אז רק חשבתי על זה ואני מדגיש את זה. אוקיי. ואם צריך, אתה מוזמן, גילו, אני חושב, שאם אתה לא בטוח או משהו, אתה מוזמן גם נראה לי לשאול אותנו פה בדיסקורד. או בטלפון, או בוואטסאפ. או בוואטסאפ. או בפייסבוק. אין לנו סיבה לשקר. לא, לא, אני לא אומר לשקר, אני אומר על זה שזה באופן כללי, תיאורטי, אני חושב שזה אמור להיות ברור ממה אתם עושים במהלך המפגש הזה. האם זה כרגע לא ברור? נגיד, האם אתה חושב שבדרך כלל אנחנו לא עושים זה? לא, זה סתם מה שחשבתי עליו. אוקיי, אז כרגע למשל, ההנחה שלי היא שלסיים את הקרב הזה כנראה ייקח באזור השעתיים, ואז נמשיך לרדת במבוך. לרדת במבוך. ועד להילחם ב... רגע, לא, לפני זה אנחנו רוצים לעשות עוד מסע רצח של הדור הגרדים. תיאבון! ותהנה מהקרוב שלך. כן, רציתי גם להגיד, I'm in a kind of a downward slump, אז ברוכים הבאים לגרופ תרפי. אני מקווה שיהיה לנו מפגש מוצלח. אנחנו אוהבים אותך, ערן. אוקיי. וכן, אז למען האמת, באמת, משחקים כאלו זה תרפיה. במיוחד שאתה זוכה לשחק באל, בדמיגד שהשתגע, או משהו לא יהיה. הוא לא דמיגד שהשתגע, הוא פשוט מלאך קצת יותר מדי נחוש, ועם גישה לקצת יותר מדי כוח. כן, אני קצת זוכה לשחק עם משהו כזה שירביץ לנו, אני בטוח שזה עוזר. הכל בסדר. מקסימום... מקסימום דמויות חדשות. מקסימום דמויות חדשות. הדמות הבא שלי... ברברוס. לא, למען האמת... כרגע פשוט בא לי להוציא עצבים, אז אני אוציא זה עליכם. אבל אני באופן כללי לא מכוון להרוג דמויות. ואני מיוחד לא רוצה... אם זה קורה... אני מיוחד לא רוצה לקראת הסוף של המשחק להתעסק עם דמויות חדשות. אם דמות מתה עכשיו... הפסדתם. ואם אנחנו יכולים להחזיר אותה לחיים? אוקיי, אבל לא מחליפים דמות פרמננט. אם דמות הולכת, אז היא חוזרת. אתם צריכים להשקיע ולהחזיר אותה, או שיגמר המשחק, או משהו. ערן, למה לדבר על דברים שלא יקרו? anyway, אם כבר אנחנו מדברים על דברים שלא יקרו, איזה יופי ששיר ואברוס נמצאים אחד ליד השנייה. שנייה, אני אעביר את זה למסך שמראה לנו את זה. והייתי בטוח שהיה משהו כזה. ערן, רק שים לב למספר מעל שיר. למספר מעל שיר? אין בעיה. שום בעיה. לא, לא, לא נקפח את שיר. רק בגלל שיש 30 פיט באוויר. רגע, אני צריך לבדוק. אני, יש עליי דברים. השתמשת בבלסינג אוף דה רייבן קווין. נכון. So I have the blessing and I have the... רייבן קווין. כאילו יש לי גם את זה וגם לדעתי עדיין יש לי את הכפילים. כן, יש לך עדיין את המירור אימג' אני חושב. רק שלא רואים את זה כי האפקט לא עבד. רגע, מה אמרנו על הבלסינג אוף דה רייבן קווין? Half damage except for. פלוס 10 לאטק גם לא? לא, לא, הוא מקבל resistance to all damage. הייתי קרוב. ולא force. except force לדעתי. כן, כי אני לא ראיתי שכתוב force.
אז גם פורס. אז גם פורס. אה, ולא עשית יוז לריסורס, אז תוודא שזה... כן, כתוב to all damage, איך הגעתם לפורס? כתוב all damage. אני באמתי לשחר. מה לשחר? אני מעולם לא אמרתי... אני האמנתי לשחר. אתה... איך קוראים ללחש כהנים הזה שפשוט יורה עמודי אש בכל מקום? פליימסטרייק, אתה בטוח. פליימסטרייק זה אחד מהם. פליימסטרייק זה זה שיורה אש ורדיאנט. כן, אז איך קוראים לשני? כנראה התבלבלתי ביניהם. מה זה השני? בואו נבדוק לך מהר אם אתה רוצה. זהו, אני זוכר שזה משהו ברשימה של הכהנים. לא, גם לדרואידים יש את זה. גם לדרואידים, אוקיי. אם אני זוכר זה אזור 5 ו-6. פליים סטרייק, פליים בלייד, לא פליים טאנג, סייקרד פליים לא. פיירסטורם? פיירסטורם? פיירסטורם זה קלריק דרואיד סורסרר. ממש טבע. אתה בוחר כמה אזורים שבהם יש סופות אש. כן, אוקיי. פיירסטורם זה מה שחשבתי, פליים סטרייק זה משהו אחר. אז, בתורו... פליים סטורם זה לא אזור ספציפי? פליים סטורם אתה... area of storm consists of up to 10 foot cubes. ו... ואתה בוחר איך הם מסודרים. כן, זה אפילו לא חייב להיות continuous. כן, 10-10 foot cubes, ואתה בוחר איפה הם נמצאים בטווח. אבל כל יצור יכול להיפגע רק מקופי אחד של אש. אז בתור אקשן... יאללה, נעשה זה ככה. קבום. זה לא קיוב, ואתה צריך לשים עוד אחד כדי שיפגע גם בשיר. It's a 10 foot radius, 40 foot high cylinder. זה פליים סטרייק, זה כן. לא פליים סטורם, אוקיי. כן, היה לו פליים סטרייק, ואני חשבתי שזה פייר סטורם. התבלבלתי, אבל זה פליים סטרייק, אז אני די יכול לתפוס שלושה יצורים ואת אחד. כאילו, השאלה אם נמו שנמצא בתוך קיר וחטף, בתוך התקרה בפנים וחטף על זה פורס דמג' אין לו פול קאבר? הוא נמצא בתוך הקיר? בתוך התקרה, אחרת הוא לא יכול לזוז. יא, שור. יש לו פול קאבר. אז הוא, כן, אז הוא בטוח. זהו, אין לו פול קאבר, זהו. יש לו קומפליט קאבר. כן. עדיין אברוס ושיר. צריך לגלגל, שיר גלגלה, אברוס גלגל. כן, אני לא רואה את זה. זו הסיבה חברים שאני לא מצטופף איתם. כן, אברוס גלגל 18, שיר גלגלה 23. רגע, יש עליי בלס? כן. יש עליך בלס? כן, זה מה שעשה סוריאל. כן, לכולם יש בלס. חוץ מלסוריאל. ולנימו. בסדר, אבל הם לא... אבל סוריאל לא צריך את זה. אני נמתח עדיין שהוא עדיין הולך לקרב קרוב. אז זה 18, זה 21 נזק. לא, אני לא רוצה את ה-21 נזק הזה. אתה בטוח? כן. Song of Defense, you use a reaction to expand the spell slot. אוקיי, אז שיר חוטפת חצי מזה שזה 10. אני רוצה לדעת כמה בערך זה פייר, מהזה. או שאתה לא רוצה לומר לי כמה בערך זה פייר. לא, רדיאנס זה משנה לך, אז... אבל זה חצי, כאילו אני חוטף חצי רדיאנס. אתה יודע מה, אני אשתמש באבזורב אלמנטס לפייר בכל מקרה. זה 5 פייר ו-16 רדיאנט. אבל אמרתי כבר שאני אשתמש בכל מקרה באבזורב אלמנטס, אני לא יכול לחזור בעצמי. Whatever you want, dude. הנה. כן, כמובן, המתקפה המדהימה. הנזק הזה אף פעם לא יהיה שימושי. אוקיי, אז אברוס חוטף חצי מה-21, אבל הוא שם על זה גם 10, אז הוא שם על זה פורס דיפנס? לא, כל ה-21, אני חוטף את כל ה-20, למה? הגלילתי 18. כן, אבל יש לך resistance to all damage. נכון, אז סליחה, אני צריך second level spell, ואז אני חוטף 1 damage. נייס. אז שיר חטפה 16 רדיאנט ו-5 פייר אמרת. Equal to 5 times the spell slot. Damn. טוב, אז שיר חטפה 5 פייר ו-16 רדיאנט. אז ה-16 רדיאנט הופך ל-8, הופך ל-4. ה-5 פייר הופך ל-2, הופך ל-1, ו-5 נזק לשיר. הם מעצבנים. למה כך? ושיר מתרכזת...
מתרכזת על הייסט, נכון. אני לא יודע, שיר מתרכזת על הייסט אבל. כן, שיר מתרכזת על הייסט. אבורוס לא מתרכז על כלום. כן, ערן, אתה הורדת לי כבר את החמש ה-HP או שאני אוריד? לא, לא נגעתי, הוא לא עשה כלום. אוקיי, אז אני אוריד. תעדכנו את עצמכם. האם אני אמור? פשוט החלשתי את הרעשים של האש, היו נורא נורא חזקים. כן, לא הייתי זום אין, אז לא שמתי לב לזה. אוקיי, אז זה היה הפליים סטרייק שלו. בתור בונוס אקשן, הוא ימשוך את ה-Wall of Fire עוד ריבוע לכיוון המרכז. מלודי will be in range next turn, זאת אומרת, בפעם הבאה שהוא יעשה את זה. איזה מלודי? נכנסנו בלעדיה לפה. שרת אותה כאן מפעם קודמת? יכול להיות. כי אני לא רואה אותה. אוקיי. Okay. Forget what I said, אין מלודי, לא שמעתם כלום. נראה לך, אני אכניס לקרב מול מלאך את הפמיליאר שלי. זה 10 גולד! אולי זה שימושי. אוקיי, אז זה היה... ובשביל מובמנט, הוא ינוע... רגע, I want to check something. הוא מטיל רזורקט על הפינד. אני מה? מטיל רזורקט על הפינד. לא. הוא ינוע לכאן. כי... he don't give a he's a coward chicken! תורר רגנר. יש לי שיקוי של רניאנט רזיסטנס, לא נראה לי שתיתי אותו, נכון? לא, שתית. אתה אמור לדעת אם שתית או לא. אין סיכוי שלא שתית. לא, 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 כנראה. אני אמרתי לכם לשתות לפני, אז אם לא שתית, אתה לא יקשב. לא, לא, אז כנראה ששתיתי אותו. תוריד אותו מהאינבנטורי. יש לי עוד אחד כאן גיבוי. הוא זז לשם. אז בונוס אקשן. רגע, אני לא יכול... אוקיי, זה היה כאן. אני ממליץ לכם לשים אפקטים על הדמויות של השיקויים ששתיתם. כן, לפחות שכתוב משהו. אפילו אם זה רק ה... מה זה? זה היה ברמה שנייה. כן, זה היה ברמה שנייה, אם אני זוכר נכון. אז בונוס אקשן... אני אתקוף אותו עם... ספיריטואל וופן. ספיריטואל וופן על הרצפה. מה? הבנתי, והוא 30 מטר באוויר. יפ. נהדר, וזזתי את זה, טוב, וזזתי את זה 15 אני חושב. בוכן, כיוונת זה לרדיאנט. מה? איך? זה לא הגיוני בכלל, אבל אוקיי. תחשוב על מה אתה עושה כבונוס אקשן במקום, אני אתקן את זה. לא, אני עדיין אזיז אותו ואני אזיז את זה עוד 5 פיט למעלה. כי אין לי באמת משהו אחר יותר טוב לעשות עם הבונוס אקשן. עם אקשן... אין לי הרבה דברים טובים לעשות חבר'ה, אז אני פשוט אצטרך להשתמש בקנטריפים. אני חושב שמה שאני אעשה... אקשן... טול דה דד. למה זה לא מה? לרדיאן, לנקרוטיק, או רזיסטיק פחות. שחר! טוב, ערן, אני שמתי לעצמי אפקט ואני לא מצליח לשנות את האייקון שלו, אוף. איזה אפקט? Radiant Soul, באתי להקסים לזה אייקון, לא נורא. איך שיש לזה איזשהו... לא, יש, מצאתי, יש לי את הפאף לאייקון, אני אשאר לך בוואט... לא, אני חושב שפשוט יש לזה הרי כבר... בפיצ'רס שלך, אני חושב? כן, אבל אני רציתי להעתיק את האייקון מהפיצ'רס, אני לא מסוגל לעשות את זה. אז זהו, זה לא חשוב. הנה, זהו, האייקון המגניב שלך מהפיצ'רס, פשוט ניקח אותו. כן. זה האייקון שעלית נתיב אליו. שמה? ששמרתי את הנתיב אליו בשביל לשים. לא, פשוט נעשה את זה ככה. תודה. שחר. אם אתה מתלונן על זה שאין לך מה לעשות, רוצה את הפיניקס? שור! אוקיי, ארקלייט פיניקס, אונרשיפ. שחר, אונר, סייב. Hmm.
הוא לא היה מחובר. Oh, no. איך אני נותן לך הרשאה על טוקן קיים? אולי אתה צריך למחוק אותו ולהוסיף אותו מחדש? אבל יש לו... לא פה, נזק. נהיה. זה מצחיק, אין לי הרבה דברים לעשות, כי רוב הלחשים שלי הם קונסנטריישן, אבל אני כרגע שומע קונסנטריישן, אז אני לא הולך לבזבז את זה. בגלל זה אני בעיקר, מה שיעזור לקבוצה כאריס זה לשמור על עצמי בחיים. כן, אין משהו יותר חשוב, יותר נכון ממה שאמרת. כן, אתה עושה נזק בהיותך קיים. כן. ואתה מחזיק אותנו חיים, שזה ממש חשוב. טוב, זה קצת ישבור יותר מדי דברים, אני פשוט ייצור אותם מחדש. בסה. בסה. טוב, לא נורא. איך אין פיצ'ר כזה? אני לא מבין את זה. תגיד להם. כן, תגיד להם. אני לא פטריון, אני לא... לא יכול להשפיע על זה. עדיין, הם בטח מקבלים סוג'סטיינס. אלון? אוקיי. יאללה. Let's go. אני מסתכל עליו ואומר... די, חבוב. תחזור הבית. אתה עושה עליו בנישמנט? לא, דיסיני גרייט. אני מזכיר לך שאין לו אדוונטג' שקיללתי לו את הדקסטריטי. או, יש לו יתרון. דקסטריטי. אוקיי, הוא גלגל ביתרון. זהו, הוא מגלגל ביתרון, בסטנדרד. אני אשמח אם פעם באת תזכירו לי את זה, אני אבטל את זה לפני. אתה הטלת עליו דיסינטגרייט, שזה לחש מדרגה 6. כן. השאלה אם הגלגול הראשון שלו נכשל. כן. אני לא יכול לבדוק את זה ככה, שזה קצת מעצבן. אז תצטרך לזרוק עוד פעם. נכון. רק רציתי לוודא משהו קודם. למען האמת, עוד משהו. What is the freaking range on this? אלון, יש לך פוקט ברד? אוקיי. פוקט ברד. יש לך פוקט ברד, אלון? פוקט ברד. אם באמת, שאם זה לא הייתי מביא את לוסה, לוסה הייתה... אין קבוצה. הוא עדיין עובר. יש לו יותר מפלוס אחד לדקסטריטי. גלגלת D20, חשבת גלגלת את הסופי שלו. חשבת הוא גלגל איזה 2. טוב, אין מה לעשות. וואו. טוב, כן. אז, עוד משהו? לא. אני אבוא ו... יש לי משהו מעניין בבונוס? נראה לי. אל תשכח שיש לך גם מובמנט. כן, עדיף שאני אזוז ממנה. יכול להיות. אני אגיד לך שאתה רואה את שיר מוכנה לצ'ארג' עם הכנפיים באוויר, כאילו. אתה מתקרב לרגנר? אוקיי. אני לא יודע, איפה אני אלך? אין לי איפה ללכת. אתה אייך ימינה. רגע, על מה רגנר מתרכז? על הזימון. על סוריאל. על הזימון שלו, על הפיניקס. לא, סוריאל, הפיניקס זה לא ריכוז. נכון. אלון, אני מזכיר לך שלפני רגע הקיר של האש התקרב אלינו. בדיוק בגלל זה לא רציתי להתקרב, אז רגע, תן לי שנייה. מה, איפה אני יכול ללכת? אתה יכול לשבת על הכס שלו. להגיד, אני עכשיו, אני מלך ההר, אני יושב על הכס שלך. אם אתה מספיק מהיר, תלך מאחורי הכס שלו. לאברוס יש מטאטא, לא? יש לו גם מהירות. כן, אבל הוא מרקד עכשיו. גם הריקוד שלו לא מוסיף לו מהירות. 10 פיט. לא ל... זהו, לא ל... אני ארוש לפה. ואתה שוב רוצה להיות מתחת לשיר? למה? שיר איפה? איפה היא תהיה? למה ששיר תהיה שם? להעיף אותו לקיר. בדיוק. כל הכבוד, הבנת. שיט. Would you like to recalculate? כן, תן לי רגע. אני בתקשורת עם שיר, אז אני יודע. אז שיר, אני לא צריך לזוז בכלל, למה אני מנסה לזוז? כן, תישאר כבר שם.
יישאר פה. עושה מוזר. אחד ימינה. זהו. סיימתי את אורי. אוריאל, פליז, פינישים! אוריאל, פינישים. אתה יורד לכיוונו את הקרן הירוקה והוא כזה... ואז מסתכל עליך, והעיניים שלו בוערות שוב. באמת, אתם רואים פשוט כאילו כל עין שלו היא מדורה, וזה פשוט בוער לצדדים. זה להחזיר אותך הביתה, דמת? הוא לא מקשיב לך, הוא לא רואה בעיניים. כן, שכחתי לחדש לו את הלג'נדרי אקשנס, אבל זה לא אותו דבר, אז... אימולייטינג גייז. אל תגיד לי אין מספיק, יש מספיק. אבל הוא אומר, אם אין, הוא אומר שאין מספיק, אז אין מספיק איראן. Make a charisma save. זה לא גורם לפחד, נכון? זה... לא יודע, זה גורם לפחד? אם זה, לא יודע, אם זה גורם לפחד, אז אנחנו חסינים לזה. עד מתי מחזיק ה... 24 שעות. לא. התכוונתי... ההירופיסט? לא הירופיסט. הוא עשה לי את זה פעם אחת, אני חייב, הוא יכול לעשות את זה כל תור? הוא יכול לעשות את זה כל עוד יש לו לג'נדרי אקשנס. אוקיי. אין איזה הגבלת... זה מעלה אותך באש בעצם, נזכרתי. כן, הוא אומר לך לבעור. אוקיי. זה כמו סורסרר, הם מבקשים מהעולם דברים והעולם פשוט מסכים, כי הם כל כך יפים. אז אתה חוטף 31 fire damage and you are blinded. Oh no. 31 fire? Yes. זה הגלגול גבוה הממוצע. ואתה שומע את שיר בראש אומר לך... רגע, זה אחרי הרזיסטנס? הרזיסטנס עבר. זהו, הרזיסטנס עבר, מה שרציתי לבדוק. אברוס אבל כן שומע בראש. אבל אברוס כן שומע בראש. אסיד לייטנינג או תנדר? רגע, יש לי ריאקשן, נכון? כן, יש לי ריאקשן. כן, למה שלא תהיה לך? כן, אני אעשה תוכל רגע, בטח שיש לך. אז אני יכול זה, לעשות כסף ולהוריד חצי מזה. Do it. כן. אגב, תגיד, אין לך שיקוי של רזיסטנס או משהו? לא קנינו? יש לי לרדיאנט. לא שתיתם את השיקוי של הפייר, פשוט. לא שתיתי שיקוי פייר. למה לא שתית את השיקוי של הפייר? שאלה טובה. בשביל זה קנינו אותו. אוקיי, אז עכשיו זה 15. בסדר. זה 15 נזק, במקום 31. נוסיף עוד 15. והאם אתה שומר על ריכוז? תוסיף לך 16, לא 15. אוקיי, זה 16 זה מה שאני צריך עכשיו לעשות. ריכוז על מה? אני לא מתרכז על כלום. רשום לי שאני מתרכז, אבל אני לא. זה האבזורב אלמנטס, לא? אבזורב אלמנטס זה לא ריכוז. ריאקשן של... פאק יו, אני לא חוטף את הדמג'. הצלת דיסינטגרייט. נכון. לא יודע. דיסינטגרייט זה לא ריכוז. אוקיי, סבבה. אתה מתרכז על ריכוז. אני מתרכז בלהיות מרוכז. כן. אני אגלגל עוד פעם, הנה, בבקשה. Natural 20. You are truly concentrated. I am very concentrated. Absolutely nothing. פשוט בזבזת עכשיו 20. רגע. מה זה? משחק מחייב אותי. במקום לתת ה-20 TV הזה לסוריאל, או ל... ניסיתי להחזיר אותו הביתה, אוקיי? מה היה השם של הפיניקס? הוא פשוט ארקלייט פיניקס. אוקיי, במקום לתת את זה לארקי, או לסוריאל. הייתי קורא לו ארקניין. ארק, היי-ניין. לא, ארקי זה מספיק טוב. ארקניין. ארקניין, כן. אז אברוס מתחבא לו מאחורי שיר, ואז... שיר 30 פיט באוויר. הוא לקח קצת לאחור, ואז סטגוזאורוס מסתער לכיוונו. מה? שור. ו... עוד רגע תבין שחר. מטיל עליו קיור וונס. טוב, אתה
Thank you. כי זה מה שהוא יכול לעשות כשהמטרה שלו באוויר. סוריאל הבוגד! אמורס, יש לך את הקסם פליי, נכון? האם יש לי את הקסם מוכן? זו השאלה האמיתית. אם יש לך, יש לך שני דברים טובים שאתה יכול לעשות בתור שלך. לא. לא? לא. אוח. לא הכנתי פליי. איזה מין קוסם אתה? איך אתה קוסם ואתה לא מכין פליי? אני מכין פדר פול, למקרה שאני אצטרך ליפול. אל תשכחו שיש עליו הייסט על הארקלייטס. אז הוא עושה אחד ארקלייט טאץ'. סליחה, הוא עף למעלה. הוא יעוף למעלה ל-30 פיט ואז יעשה ארקלייט טאץ'. הנה, לא מאמין שאברוס לא הכין פליי. קוסם בליי שלא מכין פליי. אין מטרה אחרת כרגע, אז הוא יוותר על השני, אבל... זה עדיין גלגול יפה. כן, זה גלגול ממש טוב למען האמת. אבל יש לו הייסט. כן, אני רק רוצה לבדוק דברים אחרים שהוא עושה. לא, הכל בסיקרט, אז הוא לא אומר לי את זה. תא שהם! כן. ההד, לא, הסיקרט יכול לראות בדף דמות, ההד לא מראה לי דברים שהם סיקרט. אם לא יודעת, אתם תוכלים להעביר את העכבר על דברים בהד שלכם, והוא יקפיס לכם את התיאור של הדבר. כן, אוקיי, אז הוא יחטוף נזק כזה בתור הבא שלו, אבל עדיין הוא יחטוף עוד רק לי טאץ'. זה יחתי. תור כלב. טוב, נימו עושה את כל מה שנימו יכול לעשות, שזה לנוע בהאף ספיד לפה, ואז מתוך התקרה לעשות את הדבר הכי מדהים, לנשוך. רגע, יש לו אדוונטג', פאק טקטיק! שכחתי את האדוונטג', אז נגלגל פעמיים! יש, נשיכה. מינוס 5 HP, פורס דמג'. נימו בתקרה. אתה לא רוצה לגלגל D10 על זה? על מה? זה לא למות אחד D10 פורס דמג'? לא, זה פלאט 5. אוקיי. אין לך סיכוי שיהיה לך מזל רע או טוב. אוקיי. פשוט אומר לך, יש לבחור הזה עוד שלוש תורות בתקרה. אוקיי. זה היה מצחיק אם הוא היה פוגע, כי אז הבחור היה נופל פרון. טוב, אנטר. שיר עושה את המדדה שלה, אומרת, נראה לי ברק פועל עליו, אחרי שהיא ראתה שארקלייט פיניקס פוגע בו עם ברק בצורה רגילה. יפ, יפ, it does. והיא פשוט שואלת את הבחור, תגיד, גם נשמות של מלאכים רוצות להתקדם בנהר שלנו? ואתה מוזמן להעתיק את הפיצ'ר שכתוב עליו X-Blade Curse עם טיימר שיש לי ב-Inactive Effects, אם אתה רוצה. Let's see about that. שמתי הקס ב-Inactive Effect רק כדי לסמן. והיא תבחר את הסטרנגף שלו, בתור הכללה, שאומר שהאביליטי שק של סטרנגף הוא מגלגל בחיסרון. אוקיי. טוב, אפשר לעשות את זה, אבל אין לי כוח כרגע. אז פשוט נשאיר את זה כסמן. כן, עשיתי את זה רק בתור סמן. ואז היא הולכת לספלבוק שלה. אני שנייה מהר מאוד. קריטיקלי 19. פלאס... מה הפרופישנסי שלי? מה הפרופישנסי שלי? הנה הפרופסיה שלי, 5, סורי. הסתכלתי, חיפשתי אותו יותר מדי זמן. ואני רק צריך לשנות את הסוג, סורי, אני צריך לשנות את הסוג דמג'. כי אין דרך מהירה לעשות את זה. ושיר תראה עליו בתור אקשן, level 6 lightning ray. When you cast a spell that deals a type of damage of following list, you can spend one sorcery point to change damage. אז...
כן, מחליף בין אנרגיז. כן, אז לייטנינג... אפשר להטיל לייטנינג בולט כמו בן אדם נורמלי? לא? לא, היא מטילה, היא מניפה את החרב שלה ומשולחת לייטנינג רייס. לבל 6. אה. At least you're not the god of hammers. נראה, בוא נטיל את זה מחדש. לבל 6 אמרת. רגע, איך שהיא רגיעה לשם? אני גררתי אותה לפה. לא יודע. כן. אה, נכון, היא לא תדחוף אותו עכשיו בגלל זה, כי רצה להשתמש בהקס. 28 פוגע. כן, אז... רגע, לעצור הכל. עשית לייטנינג. כן, יכול להיות שלא כתבתי את זה... לא, זה אמור להיות מסומן כלייטנינג בלחש. אה, אני יודע מה לא בסדר פה. תמשיך. אוקיי, סבבה, אז רק תן לבדל. You create an additional ray, אז הרגיל זה 3, אז זה רמה 3, 4, 5, 6, 7 יש. אוקיי, אז 6 נוספות. כן, כי אתה רמה 6. 2. אה, זה מדרגה 2, נכון. אוקיי, אז 7 כאלו. 2. הדרך אגב, הראשונה אמורה להוסיף גם... איך קוראים למספר הזה? 13 רדיאנט, אני לא בטוח שזה יעשה משהו. אז ראית איך הוא הגיב לברק של הפיניקס, וזה באמת נראה כאילו זה חודר לו לכל העצמות. כשאת יורה עליו קרני ברק, זה פחות אפקטיבי. עדיין. פיניקס, זה לחש רמה 6, למה זה לא טוב? והרדיאנט לא עושה לו כלום. סבבה, זה היה 2. זה 3, 4, 5. יש לו פשוט magic resistant כאילו? 6. תודה רבה על כל ה-19 האלה. 7. Yeah, that did a few things. אני עכשיו אוריד את המחיר על הזה. זה לא בסדר שאתה מתנגד לנזק שלי, היא פשוט צועקת עליו ומצביעה עליו. והיא שוב קהילה לו את הדקסטריטי, אירן. אז אתה יכול להוריד לו אדוונטג' אם מטילים נגדון דקסטריטי. אז תגידו לי שאתם מטילים משהו עם דקסטריטי. כן. אברוס, כמה דיסינגרט יש לך? F1! הארקליק פילס גם עושה לו דיסקסטרטי סייפס לפעמים, אז זה סבבה עדיין. וניר, כן? All I need him to is to fail one time! זה היה הסוף, שנייה. אתה יודע מה, אני אפעיל אז את האקס אצלי, שיהיה לי את הטיימר. אוקיי, דבר ראשון, תחדש את ה-Legendary Actions, אל תגיד לי שלא. הוא מסתובב אל הפיניקס. ונראה שהוא זיהה את הטריק פה. והוא... דבר ראשון... עם בונוס אקשן יקרב את הקיר עוד משפסת אחת לרגנר יש שניים כאלה לפני שהוא בטווח ואז הוא מניף את החרב הענקית שלו על הארקלייט פיניקס ומחדי שלוש פעמים אחד. לאגלט פיניקס יש פלוס 2 AC. מה? אני מזכיר לך רק לשאגלט פיניקס עוד 2 פלוס AC מעל אייס, אני לא יודע אם זה מחשב את זה או לא. זה אמור לחשב את זה. כן, הוא מחשב את זה. AC שלו לא משהו. אבל, apparently it is resistant to slashing damage. נייס. אבל, האם הוא resistant ל... Angelic damage. ברור שכן הוא מלאך.
אז הוא מניף עליו את החרב. לא, לא רזיסטנס, הוא אימיון. יש. ופוגע עוד בעוד פעם אחת. עושה לו אנג'ליק דמג'. ואתם יכולים לראות שהפיניקס כבר פצוע יותר. בהמשך... סליחה, והוא צריך... ברגע שהתחיל את התור, הוא צריך לחטוף את ה-Lightning Form. אאו, זה כואב. אז אם עוד לא ראיתם את הסצנות של הטקת סינס מדיאבלו 4, הוא פשוט כזה מתקרב לרצפה עד שהוא כמה סנטימטרים מעל הרצפה, עוצר לשנייה, מהסס, ואז טרח. הוא ינוע גם לכאן. וטורינר. אוקיי. טורי. אני עכשיו מתחיל לחשוב על כל הדברים שהייתי צריך להכין ולא הכנתי. טוב, בסדר. בואו נראה. אברוס קצת פצוע. אברוס is blind. But probably we'll be okay next time. זה יעבור בתור שלו, מה שכן, אני יכול להגיע לכאן ולקחת את השיקוי שלך, של ה-Fire Resistant, ופשוט להגיד שתה את זה, אידיוט, ופשוט לדחוף את זה ופשוט עם המטטה אני אף כזה רגע למעלה ודוחף לך את זה לתוך הפה. אתה מגיע בקלות, גם כשאתה גמד, אברוס לא כזה גבוה. שור, הוא פשוט אומר שתה את זה, עד הסוף. אני לרגע חושב אם לגרום לך לגלגל בשביל האם אתה שובר שיניים. טוב, ואחרי שאני רואה שזה ריק כאילו שאני עושה, אני פשוט זורק את זה על הקיר. אני דווקא יותר מתאר לעצמי שכך, שתה את זה, גלג גלג גלג, ואז... משליך את זה לאחור, ואנחנו עושים קאט לתנועת סלואו מושן, פשוט הבקבוק אל תוך ה-Wall of Fire, ורואים אותו נמס עוד לפני שהוא פוגע בלהבות. כן, זה היה תורי, נראה לי, זה היה אקשן. ובונוס אקשן, רגע, בונוס אקשן, אני אעלה, עכשיו אני אעלה את זה ל-25, עכשיו הגובה של ה... בוא נשים את זה, גובה של הספיר של ויפן יהיה 25. מי שרוצה להגיד לו את זה? שים לב איפה, מה הגובה של פזריאן? אני יודע, אני יכול לעלות 40. כן, סתכל מה הגובה של פזריאן. הוא עכשיו על הרצפה? כן. אז רגע. אז רגע, זה היה 5. אם אני מזיז את זה לכאן, זה אתה למשפט שלו. בבונוס אקשן. זה בסדר, בסיס סקרט וויפן לא לוקח מקום. חוץ מזה זה 5 פיט מעליו. או שלא, האמת היה... הוא גובה 10. יותר גבוה מ-5. הוא גובה 10 או 15, אירן? הוא... בוא נגיד הוא 10 בגובה ו-15 ברוחב. 15... עם אותו כנפיים אליה. אולי אפילו יותר. מדהים, סידרת לי את הריינג' פרובלם. אבל שיש את הבונסקשן שלי, אני לא יודע, אבל אוקיי. אוו. אוף! What's that? That was a natural one. אבל זה כתוב בת. אוקיי, כן, הבנתי. מה? זה אפילו לא גלגל את הנזק, אוקיי. כן. טוב, בסדר. זה היה תורי? הרגדן בגדד. You're blind. יש. טוב, אז אני אעשה מה שכל אדם עיוור היה עושה. כן. מה אדם עיוור היה עושה? פס את זה. הוא היה מתחיל לרקוד ג'אז. אני כבר רוקד ג'אז, אבל זה לא עוזר לי. טוב. יודע את השם שלך, so... Fuck you! He fails. Incapacitated.
40 points of damage! והוא incapacitated. הוא לא יכול להיות incapacitated. הוא עדיין חוטף את האפקט, זה שהוא לא משפיע זה משהו אחר. אני חושב ש... מה ש... אם אנחנו מסתכלים בנקודה של מה שראינו מאחורי אברוס, אתה רואה את אברוס כזה, כשאתה הגעת אליו, זה נראה כאילו במקום עיניים יש לו אשן יוצא מהאחורים, אבל עדיין כזה הוא... זה נראה כאילו באמת שולף איזשהו משהו ארוך בלתי נראה משום מקום, ו... with unerring accuracy, שולח את זה לכיוון המלאך, שבפעם הראשונה... מאז שכל זה התחיל, אתם רואים שהוא אולי קצת חושש מכמה נזק הוא חטף. בדס. קוסם משן מהעיניים, זורק את זה ופוגע במלאך, מרושע. And screaming the name for the angel. פזריאן! קח את זה, אזריאן! השם הוא פזריאן. לא אני בחרתי אותו. פזריאן, אדריאן. קח את זה, פאזי. פאזי. You cute and fuzzy. מסיים את התור עם זה הכל. כן, סורי. שזה ציים? נופ. יאללה. והעשן מפסיק, and you are no longer blinded. תוסיף את הרזיסטנט לפייר, לא עשית את זה. כן. אוקיי, משום מה הוא לא מראה לי את ההיט פוינטס של סוריאל. זה כי הוא בלתי ניתן, הוא לא מנוצח בן אדם. לא, הוא כן מנוצח. אני בטוח שהוא לא. הוא כן. הוא לא. טוב, נארגן על זה ככה. אוף, למה אתה מעצבן? כי זה משהו. מי שהוא? למה שהוא? סוריאל, אני בוחר בך, מכת זנב! או שלא. כן, עכשיו ינצל את זה. כשהוא מתקרב, אז המלאך מצביע עליו עם החרב שלו ואומר, בוגד במטרה, משרת אויבים. וסוריאל ייתן לו צ'פחה עם הזנב. סוריאל אפילו יכול לענות לו אם הוא רוצה, כי הוא שומר יכול לדיבור. יכול, אבל לא רוצה... אוווווווווווו... יש לו מולטי אטאק, לא? לא, יש לו טייל אטאק אחד. יש לו וואן מסיב אטאק. כן. וכל הלחשים שלו הם ספורט. כן? אוקיי. ארקי, יוראפ. אוקיי, חזור, סוריאל. ארקי, אני בוחר בך. אז הוא ינוע לפה, ויעשה Arc Light Touch. אתה עוד צריך לרדת לגובה נורמלי. לא? לא הוריד לו את ה-HP, לא הוריד לו את הגובה. כן, כן, תמיד מבלבל ביניהם. תתבלבל עם זה עם האויבים, לא עם ה... אוקיי, הוא מחטיא בצורה נוראית. מה קורה כאן? ומחטיא נורא. שיר אומרת בקשר המחטיא, אני חושבת ש... ציפור הגניבה שלך צריכה ריפוי. אני מטפל בזה פעם הבאה, שיר. טוב, נימו הולך 10 פיט לפה, ונופיל מלמעלה על המלאך. אתה תגיד את זה, הוא פשוט אמור להתקרב ולתקוף. אז... אני חושב שבהקשר של היצורים הנוכחיים, אני לא אתייחס לפולינג דאמג'. אוקיי, סבבה. אתה תייחס לזה שהוא עליו או שהוא על הרצפה לידו? הוא יהיה על הרצפה לידו. זה לא ממוטה. אז הוא קופץ עליו בג'אמפ בייט אטאק, ולכן הפעם אני אזכור שזה אלט, שזה אלט, לא, זה קונטרול לאדוונטג' נכון? סליחה, אבל גם עכשיו ההקשר שלי זה הכוח האקטיבי של הזאבים של הדרואיד בדיאבלו 4. זה פשוט קופצים על מישהו. זה לא היה... רגע, 24 לא היה יוצא קריטי בכל מקרה, לא נורא. יאללה, גלגל לו סטרנגס. הוא נצליח בסטרנגס סייב. כן. הוא לא נופל פרון, איזה בסה. רגע, הוא הצליח? בסטרנגס סייב. לא היה לו חיסרון על זה. אבל זה גם לא קסם, אז אני לא יודע אם היה אמור להיות לו יתרון. כן, בדיוק, לא אמור להיות לו יתרון. אתה יודע מה? גלגל אתה קוף 20.
הוא הצליח. כן, הדיסי 13, זה קשה לי, לך תדע, אולי אין לו כזה טוב. אתם רואים את ה... את ה... את הפיזיק, נכון? כן, כן. זה פלנטרים גדולים וחזקים. אז שיר... תנוע 15 לכאן. תנוע 15 לכאן. תגיד לו, שנייה רגע. אני צריכה קצת לאכול צללים. בבקשה, משחק, תן לחוץ על פיצ'רס במקום להציג לי הודעות. וזה בונוס אקשן. ובתור אקשן היא תעשה עליו... טנדרי ברמה 5. טנדר, יודה טנדר. אוקיי. באמצעות הפיצ'ר הבא. תגיד, רגע, שאלה. לא היית אמור לדחוף אותו בקרניים של... לא, לא, זה לא הקרניים הנכונות. זה, אני אסביר לך, כי שכחתי מזה, ועכשיו אין לי את הפוזישנינג לזה, אז אני גם עכשיו לא עושה את זה. אז מרמה 5, כי איף לא יכולה להטיל עוד לחשים רמה 6, זה פעם אחת ליום. זה הראשון. אין לך את הפוזישן. כי היא צריכה להיות 5 פיט יותר נמוך כדי לדחוף אותו לתוך קיר. 2. Let the thunder be successful. זה דרגה 5, הוא לא יכול לעשות את זה, אוקיי. מה, הוא יכול לחשים רמה נמוכה. 3. 4. 5. רגע, הבונוס שלך לזה זה 12? מה? בוא נראה, יש לי, אמור להיות לי... אני לרגע ראיתי פה יש לי גם הייסט, אני מזכיר. יש לי פלוס 4, פלוס 5, פלוס 1, פלוס הייסט. אוקיי, שכח משם, תתעלה ממני, תמשיך. סבבה. רגע, זה היה מתקפה 5, אז עכשיו 6. 19 misses. יפ, אבל 21 hits. 21 hits. טוב. אני עכשיו אעשה את האדמין של הנקודות שלי בזמן שיש את התורות הבאים. אתם רואים אותו לרגע מחזיק את עצמו, איפה שכולם פגעו בו. קשה לראות, אין באמת פגיעות פיזיות בגוף שלו מעבר לאולי סימנים וסקורץ' מרקס פה ושם, אבל עדיין כזה מחזיק את עצמו, ולרגע לרגע שוקל את ההחלטות שהביאו אותו לכאן. אבל אז הוא מסתכל על היד שלו, ואתה רואה שהיד שלו זוהרת, והוא עושה ככה. האם יש איזה קומפוננט? האם זה לחש? זה לא לחש. והוא מרפא לעצמו 33 hit points. זה לא הוגן. Guys, it's a damage race. Release the hounds! דרך אגב, אני שוב קהילה אותו בסטרנגף. יש מה? בדקסטרטי. שוב כאילו לעלות את הדקסטרטי סייבס והכל בשביל אברוס וזה. אברוס יגיד לי שהוא עושה משהו עם דקסטרטי. ואז על אוריאל אחד. כן, שילד לא יעזור. רגע, זה לא נראה לי הגיוני. אהה, אוריאל is immune to slashing. No, the weapons are magical. It's magical. אז סוריה חוטף 30 נזק, נכון? אתה... רק... הוא רק immune ל-non-magical damage. אני לא רואה, אבל את הבר שלו יורד. אתה לא רואה? כן, עכשיו כן. אבל... מה שכן עובד לטובת סוריאל זה שהחוץ מה-reading damage לא עושה לו כלום. נייס. אבל עדיין ירביץ לו עוד פעם אחת, שיל לא יעזור גם פה. איך אתה מגלגל תמיד 20 TV לא, ולנו ולדמויות שלי 1 TV? זה לא 20 TV, לצורה הזו אין כמעט, אין ארמור. כן, לצורה הזאת אין לו ארמור. Fair enough. וגם פה שיל לא יעבוד.
אז כן, הוא קוטש את סוריאל קצת בזמן הזה. האם סוריאל שומר ריכוז? לא, לא. סוריאל חטף 3 מכות. הוא צריך ריכוז? כן, הוא מתרכז על בלס. אז זה נגד 15. רגע, 30 זה אחרי הרדיאנט? כאילו זה בלי הרדיאנט? זה בלי הרדיאנט. קצת יתרדים בנפרד. זה נגד 14. אוקיי. אוקיי. וזה נגד 10. אוקיי. שומר ריכוז. יפה, לפחות בזה הוא מצליח. רגנר. שור. בוא, אני רק רוצה רגע לבדוק משהו. כן, יופי. אני אזוז לכאן. רגע אחד. אני אזוז רגע לכאן. עכשיו אני אעשה Mask Your Wounds. אוהו! הוא לא היחיד שיכול להתרפא. אני רק רוצה להגיד בשינוי שאני כותב, אין Mask Your Wounds. יהיה Positive Energy Flood. שחר, אם אתה יכול לעשות את הרכאיון. אבל הוא פוזיטיב קריצ'ר. נכון. זה ירפא אותו. זה תמיד הצבן אותי שאין את הקטע של פוזיטיב אנרג'י פוגע באנדד. אתה יכול להוריד את הריפוי שזה עשה למלאך רק. אבל למה? כי זה לא... כי לא תכננתי כל כך לרפא אותו. אוי, איזה גלגול נוראי. טוב, בסדר. ריפית את כולם. הוא סביר, הוא סביר שחר. הוא... בסדר מינוס. כן, טוב, בסדר, זה היה זה. בונוס אקשן, I will try to smack him. אגב, יש איזשהו משהו לא נכון שהוא תמיד אומר לי שאני עושה בונוס, תמיד כבר עשיתי את הבונוס אקשן, הוא כל הזמן אומר את זה משום מה, אבל... אז אתה צריך לוודא שאתה מבטל את הבונוס אקשן שלך אחרי שאתה משחק. אחרי שאתה משחק. אוקיי. 20, 20, misses. טוב, בסדר גמור, אז עשיתי את זה, ו... אני עכשיו אזוז דווקא לכיוון הזה. בסוף תור רגנר הוא פשוט ממריא לכאן ל-20 פיט באוויר. אני הולך לעשות לו דיסינגרייט, תוריד לו את היתרון שלו בדקסטריטי. אתה עושה לו דיסינגרייט. גו! רגע. הנה, אין אדוונטג'. זה הייתה תנועה של דיכאון? איפה הלורבארד? 94 פאקינג נזק. כלום. אתה יודע מה? בגלל שאני כל כך שונא את זה בדיסינטגרייט, זהו, אני לא יודע, כי כבר עשינו את זה. אבל אני שונא... אני שונא את זה שדיסינטגרייט זה all or nothing, והוא כזה בדרגה כזאת. לא, אבל אני אגיד לך מה, הקטע בו זה שבגלל זה זה הרבה מאוד נזק. פלוס 40, אתה מקבל פלוס 40. זהו, בגלל זה אתה מקבל פלוס 40, כי... כי זה או הכל או כלום, זה הימור. זו הסיבה שזה כזה חזק. 94 זה מטורף, וזה פורס דמג'. יש מעט מאוד דברים שפקים. כן, אתה יודע, אם היית סוסרר, היית יכול לתת לו דיסאדוונטג'. נתתי לו... אני נתתי לו דיסאדוונטג'. כן, שירת לו דיסאדוונטג'. הוא היה בדיסאדוונטג'? הוא היה ברגיל, כי יש לו יתרון ברגיל. זה הכי טוב שאנחנו יכולים לתת לו, כי אין דאבל. הבנתי. והוא עדיין גלגל, פשוט גלגל לא רע. כן, טוב, מה אפשר לעשות? סורי! אוקיי.
אם יצור בגודל לארג' עם ריץ' של 10 פיט יכול לפגוע מישהו שנמצא 20 פיט מעל הרצפה? כן. לארג' אומר שהוא בגובה 10 פיט ויש לו 10 פיט בנוסף לזה. אתה מגיע... כן, אבל לא צריך שזה יחסה את המקום שלו? ערן, תעשה שנייה קובייה של 20 פיט שנפלטת מסוריאל. האם זה מגיע 20 פיט ממנו? כן. אז זה מגיע. בגדול, לפי מה שאני יודע איך שריץ' עובד, זה מסוף הנקודה שהדמות מסתיימת בה. אז זה צריך להיות הפער מהדמות שמסתיימת. אז אם הוא בגובה 10... זהו, העניין הוא שלמשל, אם סוריאל היה עומד על, נגיד, המשבצת הזאת, אז עם 10 פיט הוא פוגע באברוס, אבל לא ברגנר. אם אתה רוצה שסוריאל יפגע בפריזמן, ב-100%, קח איתו צעד אחד, שמאל. אז אין שום ויכוח, אלא כן אתה אומר הכנף של פיסבן באמת הולכת לשם. אגב, לא הבנתי איך הוא פוגע אם הוא כאן באברוס אבל לא ב... אה, דרך אגב, מעניין. כן, כי זה מכאן לכאן. אה, כי כל משבצת היא שניים. כאילו, כי כל משבצת כזאת היא שניים. זה מה, הוא נעשה את זה בכל מקרה. הוא ייתן לו עוד לפה עם הזנב ויחתי. איזה לעצמה. No bonus spell, אה? אם יישבר לו הבלסוד אני יכול לעשות את זה שוב. ושכחתי לעשות לפזריאן את ה-lightning form שוב. אחד. אל תגיד לי רחוק מדי, הוא לא רחוק מדי, הוא בדיוק באותו גובה, לא ראית? אחד. שתיים. למעלה מזה קצת מעצבן אותי שהוא עושה את רוב העבודה. זה סימן לי אותו. בגלל זה הבאנו אותו. ערן, אני... הוא עלה לי לחש רמה 7, אני רק אומר. כן, אני רוצה שאתם תעשו את רוב העבודה. הוא מבטיח לרוב הדברים... אני מנסה לעשות את רוב העבודה, ערן. ערן, תראה כמה עבודה רגנר עושה בזה שהוא מזמן יצור ככה חזק. בדיוק. בסוף התור של פזריאן, סליחה, בסוף התור של הפיניקס, פזריאן יסתכל על הפיניקס הזה, ויעשה לו אימולייטינג גייז. אמרת את זה עכשיו בצורה מצחיקה. למה הוא עושה את זה לאברוס? הוא לא אמר עושה את זה לאברוס. מה מצחיק בזה? כלום. It fails and is blinded. וזה היה ה-Legendary Action שלו. דוגו! רגע, לא. אני צריך להשיג Great Summon Spell, אני לא יודע מה הוא יהיה, אבל אני אשיג Great Summon Spell וזהו. מה זה Great Summon Spell? Great Spell רמה גבוהה שמזמן משהו. אני חושב שעם הלחשים החדשים אתה יכול לזמן בדרגות גבוהות יותר ואז זה נותן להם יותר או משהו. ערן, גלגל את הבלייד סטאף, כי נימו צריך לרוץ דרך התקרה שוב. Oh, are you sure you want to do that? אין ברירה, זה מה שכתוב שהוא תמיד עושה. זה לא בחירה שלי. סטרטי סייב, להתחמק מהלהבים. כן, אני יודע. לא, איפה הס... סייב, אני חייב לפתוח את הדף דמות בשביל זה? זה צריך להיות גם ב... זה שלא? תחת האטריביוטס. מה? למה זה זרק פליים סטרייק? לא יודע. משהו מוזר פה, אני אחזיר לכם את מה שאיבדתם. אוקיי. כן, זה רק פליים סטרייק על כולם, מה הולך פה? כן, and Nemo disappears, delete token. כמה הוא גלגל בצלה שלו? 4, delete token. למה? זה רק 21. כתוב 39 נזק, הבלייד בריאר. No flame strike. סליחה. כן, הוא מת.
חזר הביתה, הוא לא He's no more. מה עם תורי? כן, תורך. אז שיר אפה לפה ואומרת לו Into the world you go! ושואלת את אברוס במחשבה איזה יכולת לחסק לו? זה יכולת. Wisdom! Wisdom. כן, והיא תעשה לו, הנה, בוא נוודא רק שזה מעודכן, האקספלייט קרס, כמו שצריך. לא, הוא לא מעודכן, אז זה למה אני בודק. האקספלייט קרס אלדריץ' בלאסט, והיא פשוט שלחת עליו שלוש קרניים. ודוחפת אותו 10 פיט לאחור. אוף. לתוך הבלייד ברייר שלו, בתקווה. הוא חסין גם לפורס? רזיסטנס. למג'י כנראה. כן. מה דה פאקר? שתיים. שלוש! תנק יו. ספל תיף. קריזמה סייב. לא, רגע לפני הקריזמה סייב. כן קריזמה סייב? רגע. מה שזה אומר, זה ש... מה הספל סייב דיסי של שיר? של שיר, הוא בדיוק עלה, אז תן לי לזכור למה הוא עלה. דיסי 18. I need you to make a spell attack. You attack with charisma. טוב, זה היה הגלגול. קריזמה סייב אדוונטג' 22. זה לא אמור להיות אדוונטג', אבל זו התוצאה הראשונה בכל מקרה. ומה שקורה זה שהוא, את יורה עליו את זה, והוא כזה תופס את זה מהאוויר, ותופס את האנרגיה, ושולח אותה בחזרה אלייך. סבבה? אז... אז הוא תחטוף את ה... לא, רגע, הוא מגלגל את ההתקפה על זה והוא מגלגל את הנזק. אוקיי. בוא נשתמש באינטימיד... לא אינטימידיישן. זה מה, כן, ניתן לו כרגע פרופישנצי באינטימידיישן וזה יהיה הגלגול ההתקפה שלו. 27. פוגע. ו... זה אפילו בדיוק בטווח התחתון ששילד לא עוזר בו. זה... טווח התחתון ששילד לא עוזר בו? כן. זאת אומרת זה בדיוק היה עם שילד. ואז זה D10 פלוס הזה שלו. לא, אין יש לו אגונייזינג בלאס, ערן. כי זה אינבוקיישן, זה לא חלק מהלחש. אז זה... נכון. אבל השאלה אם הוא מקבל את זה בתור הקאסטר לבל שלו, שזה אומר כמה קרניים הוא יירה. אני הייתי מגדיר ש... היה לי מוזר שהוא יכול לקבל גם יכולת מובנית של... לא, לא, הוא לא יקבל את האגונייזינג בלאס, שום סיכוי. וכן, זה כתוב על הספל, אבל כן, בסדר. כן, הספל עם הספל לבל שלו יורה מיותר קרניים. אז זה, אבל כן. לא, בגלל שחשבתי על זה עכשיו, אז הוא ייקח רק קרן אחת. הוא עושה אוקיי. לשיר 10 force damage. אוי, לא, נוריד לה 10 HP. Well, concentration. Saving throw. Success. אני לא רואה את הגלגול שלי, פשוט זרק לי איזה שלוש פעמים קוסם. אני רואה 19, 19 ו-19. אוקיי, זה הסביר למה זה יצא לי משהו מוזר עם זה. זרק את זה כל כך הרבה פעמים. טוב, ושיר עכשיו תשתמש בבונוס אקשן שלה. לנחש מה? אלדריץ' בלאסט. קונטיניו טו בלאסט הים. דרך אגב, הוא לא חוטף את הבלייד ברייר של עצמו? הוא כרגע נמצא על קיר, אני לא יודע אם... כן, לא, אבל הוא אף מפה 10, אז הוא היה אמור להיכנס בתוך הבלייד ברייר. הבלייד ברייר הוא חלק מהקיר. Shoot your last thing. אוקיי, יש עוד פעמיים. ואז יהיה את ההתקפה האחרונה אחרי זה. יש לסיים את כל הנזק שלך והכל. תמשיך. אז הוא כבר, אז היא הזיזה אותו כבר 40, כבר 1, 2, 3, 40 פיט לתוך הקיר, אז הוא היה אמור כבר לחטוף. תסיים את ההתקפה. זהו. אוקיי. נגמר.
אוקיי. כן, אבל היא קיללה לו את ה-Wisdom Save. למה לא קיללתי את הדקסטריטי שוב? כן, אז הוא חוטף... זה... רגע... אני חושב שהוא הוריד את זה פעמיים והוא לא היה מול. אוקיי, משהו בהגדרות מוזר, הוא היה מול לחטוף 22. כמה שונה? 10. איתנו אז עוד. הוא, אז זה באמת אחד מהקטעי אקשן סיקוונס הגדולים שאנחנו רואים כזה את שיר פומפ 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 וכזה נדחף על הקיר ואתם רואים את הלהבים צ'רנינג את הגב שלו ואתם רואים את הנוצות עפות לכל מיני כיוונים עד שלבסוף מקלף את עצמו מהקיר ונוחת חזרה. בזמן שהוא מחזיר לשיר עוד אחד משלו. כן. אחד משלה. אוקיי, דבר ראשון, הוא מחזיר את ה-Legendary Actions, והאם הוא מחזיר את השימוש ב-Spell Thief? כן. טוב, לאקן היה מסורסר. הוא... זז לכאן. דבר ראשון, הוא חוטף את ה-Lightning Form. ואז הוא זז לכאן. האם יש לי attack of opportunity? יש לך משהו ריש 10? אתה לא מספיק גבוה. אתה לא מספיק גבוה. לא מספיק גבוה, אבל ארקלייד פיניקס כנראה מקבל attack of opportunity. האם הוא עזב את ה... כן, הוא עזב את הפיניקס. אוקיי, אני מניח שלפיניקס יש ריינג' של 5. הוא בליינדד, לא משנה. אלא אם כן יש לו טרוסייט או משהו. הוא בליינדד, הוא בליינדד. אז הוא זז לכאן, מרפא את עצמו. ואז הוא... אם זה היה פאקינג לחש! אם זה היה לחש, כן, אני גם מחכה עם הקאונטר ספל. אני מחכה לזה! לעשות! אני מרפד! לא! אם זה היה מגיע למצב יותר גרוע, אז באמת קאונטר ספל כנראה יכול להציל אתכם. אם זה היה מצב יותר גרוע מזה. אז אתם רואים אותו כזה, כשהוא מתקרב הוא כזה שולח יד אחת קדימה, מחזיק את החרב באחורה, אבל כשהוא מגיע אל שיר הוא לא מכה בה עם החרב, הוא עושה הוריד טאץ'. סטושן? כן. אוקיי, יש לי סיכוי טוב. 11 ומעלה. זה מתחת ל-11, זה היה 5. כתוב לי פה 16? כתוב 16. כן, אני מדבר על הגלגול. צריכה הייתה אחד טוב ומעלה כדי להצליח. אז you take half necrotic damage בגלל העמידות, ו-you are poisoned for one minute, and while you are blinded and deafened. סור לי, רגנר! וקונסייב. אני לא רואה! נכון, קונסייב לגמרי. לא רואה ולא שומעת. יופי, עבר. רגע, אנחנו חסינים לפויזן. נכון. נכון, אני חסינה לפויזן. חסינים לפויזן? כן. אייטמס. רגע, אני אמצא את האירופיסט, אני אזרוק אותו. לא, לא, לא זה אפילו, יש משהו יותר. זה נכון, זה גם האירופיסט, אבל... לא, creature is cured of all diseases and poisons, become immune to poison and being frightened. כן, בכל מקרה, תראה גם את מה שלחתי. Poisons have no effect on you, you're immune to the poison condition and immunity to poison damage. איך זה נראה? הוא מגיע, כשהוא מגיע, אפשר לראות שהיד, שנראית כאילו עשויה מ-adamantite. מגיעה ופשוט מתקלפת כמו צ'ילינג טאץ' ופשוט יוצאת החוצה בסדקים של רעידת אדמה על היד שלו, הכל משחיר, ואז הוא בא ונוגע בשיר. ואז שיר פה אמץ בשפור ירקראי, שמחליט להישאב לתוך הטיליון החמוד הזה שלה. ואז היא פותחת עיניים כשזה מסיים להישאב. אני שוב רואה, הכל טוב.
ואז הוא כזה... שושלת! You have no power here. אמרנו גם... רגנר הוא עמיד לפויזן בגלל שהוא גמד, ולאברוס גם יש אחד כזה, נכון? לא, אנחנו... יכלנו מההירו פיסט, פויזן לא יכול לגעת בנו. כן. אז כזה, אתם רואים שמסתכל עליכם? לא. לא נכון. תתכונן להישפט. דיברנו את ברכתו של מורדין. הוא יספר לך, הוא הכהן. יש לנו גם פה שתי מלאכים איתנו, אתה חושב שזה במקרה, כאילו, בסדר, זה? סורי, נר. אוקיי. שור, בוא נזרוק עוד אחד כזה, כאילו, למה לא? כאילו, כן, כן, בוא נעשה את זה. Mask your wounds. אל תרפא את המלאך, תעשה לי טוב. טוב, גלגול טוב. כן. You get 18, you get 18, everyone gets 18, except for you. אתה לא. כן. הבעיה הקבוצה הזאת היא שקיל דה הילר פירסט מאוד מאוד קשה. זה היה אקשן, בונוס אקשן, I will pummel him with my spiritual weapon. 10 פיט למעלה, אל תשכח להרים אותו. שור, הרמתי אותו 10 פיט וזה החטיא בכל מקרה, ואני אזוז הצידה, כי למה לא? אוקיי, נראה לי שכאן אפשר לסיים. בסוף תורו של רגנר הוא יעשה כמאה-מאה לא כמאה-מאה, אימולייטים גייז על שיר You will not אימולייט מי גייז וואו, איזה גלגול נזק נמוך מי גייז זה אני מולט אבל שוט מחייכת אליו יש מחייכת אליו בחיוך משועשע אוקיי כדי לעצבן אותו אקסטרה, המטרה שלה שיר מעולה בזה אני רוצה שגלגל אחד יהיה בפסייק אם זה היה, אם זה היה נו, הנה ברברה קרטיון או משהו כזה אז זה כזה, היינו רואים אותו כזה ואז שיר כזה יש לך משהו בעיניים כן, היא צוחקת אליו לחלוטין להם שלך מצחיקות The job of the tank is to slander the enemies until they want to kill him all the time. אברוס. היא מאוד טובה ב... איך קוראים לזה במשחקים? שאתה צובר את העצבים? טונט? טונט? לא, יש איזה משהו של... רייג'? לא, יש איזה הגדרה במשחקים שאתה צובר מתי שאתה עושה לזה. לאויבים. שזה הטנקים בדרך כלל עושים. אגרו? אגרו, בול. אגרו. סלואו, ביץ'! אוו. אני צריך להוסיף מכניקת אגרו למשחק, זה יכול להיות מגניב. סטופ! אברו סטיים. סלואו, ביץ', טייק דאון דה פייס. טאנאנה. עובד עליו, ערן, תעשה פשוט... תעשה סייב, או תגיד, הוא לא צריך להציל. או תגיד, הוא הצליח. הצלת סלואו, עכשיו אנחנו מדברים משהו אחר. אל תשכח, נבטל את האדוונטג'. כי זה היה וויזדם, הבנתי לאן אתם הולכים, זה... זה למה תמיד שיר שואלת אותו איזה יכולת לטרגט. למה קונסנטרייטינג אקספיירד? כי החלפת... כאילו זה הרגיש כאילו אני עושה בנישמנט, אבל אני לא עושה בנישמנט על שום דבר. זרוק סלו שוב עם טמפלייט בלי ספל סלוט. זה בסדר שגם אנחנו נוכל, אל תדאג, גם אנחנו נוציא, זרוק. אני יכול לבחור על מי אני עושה את זה, זה פשוט... נכון, אבל המשחק יבקש משיר להציל בכל מקרה. כן. אז וויזדם, סייבינג טרום. רגע, לא ביטלת לו את האדוונטג', רן. ביטלתי! סקסיד אדוונטג'. כן, אני רואה. כתוב אדוונטג'. נגד סלואו... ביטלתי את זה, זה לא אמור להיות שום דבר מיוחד. סליחה, זה עדיין פעל. לא יודע למה חשבתי שביטלתי את זה. אוקיי, אז קוף 20, מה הוויזדום שלך?
אוקיי. זהו, בוא נעשה את זה ככה. בטל את זה. גלגל wisdom save. Holy shit! זה היה עם הבונוס? זה היה גלגול wisdom saving throw ישירות מהדף דמות. נייס! So you are slow! Yes, no slowed! אני יכול להפעיל אפקט slow? זה יעשה משהו? איך אגב, אני אגיד משהו שלא חשבתי עליו, אבל הוא מאוד רלוונטי. הקריטי פה הוא פלוס 10. כלומר, כשאתה מוריד את ה-AC, זה משמעותי הרבה יותר. כן, כי אתה מעלה את הסיכויים לקריטיקל. כן, אתה מעלה את הקריט ריינג'. אתה מבין ששיר כל הזמן... אתה מבין ששיר תוקף את כל הזמן הזה עם קריט ריינג' של 19-20 גם, כן? Congratulations, he can be taught. אוקיי. אז כן, הורדתם לו את ה-AC ב-2, ואין לו יותר מולטי אטאק. והסינגל אטאק שלו לא יעיל בשיט נגדכם. זה מה שקורה שאתה אפס. אני לא יודע איך אבורס המשיך לרוץ לכיוון האש שמתקרבת מאחורה. אחד לכיווני. אני אוהב את זה שהוא פשוט בסלואוד ואבורס בינתיים מנצל את זה כדי להתגחות בו. אני רואה את אבורס כמו ריק. אבורס הוא הריק בריק אנד מורטי. כן, אפילו יעלה ל-30 שוב. לא 330. אומייגאד. ערן, אתה רוצה לעשות את העבודה שלי קלה יותר, אתה יודע? אז במקרה הזה... אין לו עוד משהו... אין לו עוד משהו יותר שמוכי לעשות. הוא צריך להישאר בחיים. ערן, הוא יכול תמיד לעשות רדי אקשן למתי שהוא יהיה בטווח. ערן, זה הבלסבוט שלנו, הוא צריך להישאר בחיים. אנשים שוכחים כמה בלסבוט זה דבר חזק במשחק הזה. האם שיר אומרת את זה אקטיבית? כן, היא אומרת בטלפתיה, זה בסדר סוריאל, אתה הבלסבוט שלנו, תישאר בטוח. אז הוא כזה, אני חושב שאתה רואה את הסגוזר כזה, מה זה בוט? Oh, I get it. ואז הוא מטיל על עצמו עוד לחש, מטיל על עצמו לחש. It shouldn't be. כן, שירונה לרגנר. בוט זה השם שהבאנו לאנשים שעבדו בזירת הגלדיאטורים ותעשו רק דבר אחד תמיד. לא, זה לא קונסטרקשן. היה קלין בוט שהיה מנקה תמיד. הוא היה רק מנקה, שום דבר אחר. אוקיי, אתם מוזרים שם. רגע, הדיסי שלו הוא 10? אתה יודע שאול? מילה באלפית. הדיסי שלו הוא לא 10, אין מצב. אני, כן, זה למה אמרתי, זה לא יכול להיות שלסוביאל יש דיסי 10. 15. אלא אם, 15, אוקיי? אוקיי, אז פיניקס ינוע אליו, ויתקיף אותו בחיסרון. למה חיסרון? כי הוא עיוור. And a 29 critically hits. Ha! Oh my god, 71 נזק. וואה! אני טוב הבא הולך לדחוף אותו על הבלייד בריאר שלו. אז מה שקורה זה כך. זה באמת עוד סוג של קאצין בקרב הענק שאתם רואים את הפיניקס מגיע אליו מאחורה, סוג של תופס אותו בטלפיים ומתחיל להזרים דרכו ברקים ו... זה נראה כאילו הוא מכה עם הכנפיים שלו, והכנפיים שלו עדיין מחזיקות אותו באוויר, ומכת ברק אחד, המלאך זז מספיק כדי שזה לא יעשה יותר מדי נזק, רק איזה גרייזינג היט, ואז השנייה מגיעה מצד השני ופשוט עוברת דרכו. אתם רואים את הברק מאיר אותו מבפנים בסלואו מושן, וגם קצת חורך חלקים בבשר, ופזריאן, למרות שהוא כזה מחזיק את הכנפיים שלו, מנפף באוויר, פשוט צונח לרצפה תוך כדי שהוא קורע על ברך אחת ודי תוקע את החרב שלו ברצפה ומסתכל עליכם, מסתכל על... בעיקר על שיר למעלה. אני יודע מתי הובסתי. אני
מי את? שיר כואב, אני מחפשת את סבא שלי, הוא גם פלנטר כמוך. הדור הצעיר. מה שהיא רוצה לעשות בתורה? טוב, אז אני שולחת אותך הביתה חזרה. ובגלל שהרסת לי את זה שהוא עכשיו 5 פיט רחוק מדי בשבילי. הלו, רגע. 15 למטה. זה בול בגובה. זה בול בגובה. מה זאת אומרת? אז היא... זה בול בגובה, כי היצור הזה גבוה. הוא בול בגובה כדי להידחף על תוך הבלייד ברייר שלו, ערן. חשבתי שהרסת את זה, אבל לא, זה בול. אומר, ביי, מקווה שתהנה. שם. אני שכבר אזרוק את כל הלחשים האלה. זה בסדר. She doesn't cut any slack, היא יודעת שפלנטרים זה מסוכנים, זה כמו סבא שלה. נראה לי סיימתי. אני לא יודעת, אני מנסה לחשוב על מה דרך להגיד את תארות הסצנה הזאת, אבל בלי להגיד How do you want to do this? אני אמרתי ביוסי, אומרת לו, How you want to describe it? כן, היא אומרת לו, ביי, תמסור דש לי למעלה, ושמי, איפה את החרב שלה בשני איקסים, ושלחת לו 6 קרניים, לתחוד ומעיפה אותו לאבים שלו בקיר. נתראה בשמחות. אז שיר מעיפה אותו על הקיר, אתם רואים את הלהבים כזה כבר משפריצים דם, משפריצים נוצות, ודם למען דם טורקיז כזה זוהר. ואתם רואים גם חלק מהלהבים פשוט נתפסים בגוף שלו, יוצאים מהצד השני ותופסים אותו, וכאילו קצת נתקעים כמו סוח חשמלי שנתקע על משהו, אתם רואים כזה אבל הם לא צריכים לזוז. ואז הוא פשוט מסתובב לכיוון שלכם וכזה מסתכל על שיר, אני אזכור את השם, ואז להב נוסף מוריד לו את החלק הקדמי של הראש, והוא נמס לרצפה. כשאנחנו מלך הביתה, עשינו משהו טוב, חברים. טוב, הבלייד בריירס והאש לא נעלמים? רגע, כל אחד בעצמו. קודם נבטל את הקומבט, אחרי זה כן. נחליף מוזיקה. ושאיר את הזוז מתחת ליצור. באמת, הבלייד בריאר בכניסה סביב ה... סביב הנה. סביב השער, קיר האש, פשוט מתנדפים להם. אז חברים, אנחנו רוצים לנצל את הפניקס כשעוד נשאר לנו בשביל לעשות את הקרב השני עכשיו? לא, שכרנו אותו לעבודה מסוימת. שכרנו אותו לעבודה אחת. כן, זה שהוא רצה לעזור עם השדים זה לא בחירה שלנו. זה בחירה שלנו. בעיקרון... אם אני זוכר נכון, אמרתם לך צריכים להילחם את דברים, וזה אמור להיות... להילחם במלאך. לקחנו אותו להילחם במלאך. ואמרתם לו בדקות. אז למען האמת, זה פחות, בקווה שזה כלול, אז ייחשב בתוך אותו הזמן של בדרך למלאך, אבל אני חושב שזה נכנס מתחת לדקה. כן, זה היה מתחת לדקה, זה הכל. אז הפיניקס הולך לכיוון רגנר ויורד לגובה שלו, אבל עדיין מדובר ביצור עם מוטת כנפיים שיכולה להגיע לאיזה 2-3 מטר, והוא לא יורד לגמרי עד הגובה שלך, אתה רואה שהוא ספציפית נמנע מלגעת ברצפה. אתה רואה שכשהוא יורד אז כאילו ברקים מתארקים לקירות, מתארקים לרצפה, חלקם אפילו מתארקים לשריון שלך, ובגלל שאתה גמד והוא לא יורד לרצפה לגמרי, אז אני חושב שאתה עם הראש בערך מול הפופיק שלו. אז הוא מחכה לתשלום שלו. שור, אגב, אני יודע למה הוא לא יורד לרצפה? כאילו... אתה צריך להיות עם electrician tools כדי לדעת. גלגל religion. שור. 22. שיר מפסיקה ריכוז וגורמת לפניקס לעצור.
Haste. כן. אז מה שקורה, זה, הוא ניגש אל רגנר, אתה יודע שבגלל המבנה של הדבר הזה, שהוא תכלס הוא רוח שערה, הוא יצור סלסטיה שעשוי בעיקר מברקים, אם הוא נוגע במשהו, תכלס עם משהו עם פוטנציאל נמוך מספיק משלו, האנרגיית חיים שלו מתארקת. Oh. אז הוא מאוד משתדל להימנע מזה. הבנתי. Okay. אז מה אתה נותן לו? שור, כמה אנחנו צריכים לשלם לו? בוא נסתכל. לך יש את הפלנר אליי. כן, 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 אני עכשיו בודק. הנה, פלנר אליי. Something worth 100 GP, ואמרו לך שמורדין מעדיף דברים ש... 100 GP, כן. מורדין מעדיף דברים שמגיעים באבנים טובות. זהו, אני חושב שגם קנינו במיוחד בשביל זה... כן. 100 GP. רגע, אני מסתכל באינבנטורי. אוקיי, Diamond Dust, Gem Encrusted Ball, שזה למטרות מאוד מסוימות. לא הולכים חבילות של יהלומים בשביל דברים כאלו? מה זה הדבר הזה? הוא קנה, הוא רצה לקנות משהו במיוחד. אז הוא הולך מגיע. זהו, אני זוכר שקנינו דברים במיוחד לזה, כאילו... אתה רוצה לבדוק אולי כתבנו בבור ולא אצלכם? אפשר... זהו, תבדקו אם זה כתבנו בבור, אני מתי ממשיך להסתכל על האינבנטורי שלי. לא התקנתי ג'יימס בבור. תן לי לבדוק. אין סיבה שזה יהיה אצלי, אבל אני אבדוק בכל מקרה. טוב, אני לא מבדק בבור, אני בודק באינבנטור שלי, נראה. טוב, אני אניח שנתתם לו אחד מהחבילות ילמים שאתם משתמשים בשביל להחייאה. אני לא מוצא את זה. לא, זה דווקא לא, נראה לי. אז מה? לא, אני לא מוצא את זה, תביא לו. תקשיב, זה לא כאילו יש כהן שהולך לחניות ודורש מהאנשים, שואל כמה עולה התכשיט הזה? 10 מטבעות זה אומר לו, לא, אני קונה את זה ב-100. שור, אני אביא לו אחד מהדיימונד דאסט. אני רואה שיש לך דיימונד דאסט גם בלוט וגם בקונסיומבלס. זהו, זה גם מה שאני... תעשה קצת סדר. כן, אני אעשה בזה סדר, בינתיים אני אגיד שניתן לו אחד מהדיימונד דאסט. אז אתה מרים את היד עם השקיק באוויר, ותוך כדי שהוא מנפנף הכנפיים שלו, הוא פשוט תופס את זה עם תופר אחד, מרים את זה לכיוון הראש, מציץ פנימה, וכמה שאפשר אתה רואה ציפור מחייכת, ואז לרגע האור שלו מתעמעם קצת. אני קד לו בינתיים. והוא מסתכל על שיר שביטלה לו את הייסט, ואז... הוא מרגיש שהאנרגיה שלו יורדת, נפתח שער ברצפה, הוא כמו מכת ברק פנימה, וזה נסגר. טוב, הוא עזר לנו מאוד. כן. הלשון המעטה. אני חושב שאני אחזור להיות קוואטל עכשיו. אוקיי. אנחנו עדיין, אבל כנראה, עוד נרצה להמשיך ב... בקרב, יש לנו עכשיו שבט של דורגרדים לתאר בצד השני. אבל קודם כל אנחנו צריכים לקחת את הפרס שלנו מהם. שאני כמעט בלי לחשים כבר, אבל בסדר. אז בואו נלך לקחת את הפרס, נלך ונראה את הירידה למטה, נוח במקום למטה, ואז נענה לחסן. אני חיכיתי עם זה מספיק. והנה, רן אפילו קיבל את הפרקים הבאים, אם הוא רוצה לסיים את הרוב. הפרקים הבאים זה אנחנו מדברים איתם. יורדים למטה, ואז עולים למעלה לרצוח אותם. כן חשוב לציין ש... עכשיו כשאתם כנראה מסתכלים על הכל, אתם שמים לב שכל ההיכל כניסה הזה, איפה שהכי מלא בדם, נראה כמו גרזן, במבט עילי. ובקצה השני של החדר הזה, במקביל, לאיפה שנמצא השער בחדר הצפוני, יש בור ברצפה. זה לא משהו שבור, זה כאילו משהו מיועד, יש פשוט בור בפנים. ולגבי הבור, בור. שיר עושה אוסטס וזורקת לשם אבן עם לייט. רגע, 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 עוצר אותה לפני זה. יש בור
מסוטט, חלק מהחדר פה 10 פיט ברוחב, 10 פיט לאורך, 5 פיט לאורך, 20 פיט למטה. לא, סליחה, 20 פיט לרוחב, 10 פיט לאורך, 30 פיט למטה. ונראה שהחצי התחתון של הקיר שלו שאמור לפנות לכיוון דרום, פתוח. אתם שומעים? אתם שומעים? משהו גדול וכבד זז מעבר לפתח הזה. טוב, יש לי עוד קצת זמן עם כנפיים, אני ארוף טיפה למטה לבדוק ואצא. שנייה, לפני זה, ערן, ההיסטוריקל נולדג' אומר משהו? היסטוריקל נולדג'? מה אתה מנסה להבין פה? את המטרה של הבור הזה. תוגל פרספשן. פרספשן, אוקיי. פרספשן 23. אתה מריח זבל. זה, יש לי תחושה, לפי הריח יש לי תחושה שהוא השתמש בזה כדי להיפטר מדברים לא רצויים. אוקיי, ובגלל שסיימנו שם בראונד 6 ובגדול השיר אמור להיות עוד 5 ראונדים של כנפיים, אז תעשה לואודינג לבולטס על בעיית קרוסבו שלה שהיא שמה עליו לייט, תעוף 30 פיט למטה, תראה לשם את הזה, ותעוף חזרה למעלה מהר. כשהיא יורדת כלפי מטה, מה שהיא רואה זה תעלה שמתחילה מסוטטת, אבל לאט לאט נראה כאילו או שהקיר שלה שבור או שהיא הופכת למערה קצת חפורה, וגם מאיפה שהיא נמצאת אפשר לראות שככל שהם מתקדמים יותר לכיוון דרום, המערה מתמלאת יותר ויותר צפוף ויותר לגובה בזבל וגופות והרבה הרבה הרבה עצמות. כשהיא יורה את החצי מהאור אנחנו רואים אותו כזה כמו בסרטי אימה טובים כזה, אנחנו רואים חלק קטן של אור פשוט מאיר עוד גופה, זבל, שלד, פשוט עוד ועוד ועוד כאלו, עד שזה נתקע בקיר בצד השני ונופל על עוד ערימת ערימת עצמות ליד יצור שנראה ככה. אני זוכר אותם. זה אלה שאוכלים חלודה? מתחות? לא, לא, זה אלה שאוכלים גוף. ולאורך הדרך ראינו באמת 3 כאלו. ואתם רואים אותם, ונשאיר רואה אותם, פשוט חופרים קצת, תופסים משהו, דוחפים את זה לפה שלהם, ממש עם הטנטיקל לתוך הפה, ואז ממשיכים לחפור אחרי עוד משהו. כן, אז ערן. שיר תעוף חזרה למעלה תוך כדי שהיא מניחה בפנים את הנחש הנפלא הזה ותעוף למעלה פשוט. אני פשוט לא יודע איך להזיז את עצמי למעלה. זה, הנה, יופי. וזה 10 דקות. בהצלחה להם בלשרוד. זה קון סייב. במשך 10 דקות, וברגע שהם נכשלים, וזה מביא אקזוסטנס זמני, כאילו לזמן פעולת הלחש. אז הם יכולים לראות מאקזוסטנס מאוד בקלות. זה האנטי פסט ספל של הסורסרס. החברה האלה גדולים. אז בואו נעשה ככה. קונסטיטושן סייב. סייב. אמרנו DC הוא 18, נכון? כן. כן. אז סטרייט נכשל. כן, אבל זה 10 דקות, בשלב זה או אחר כולם. כן, השאלה אם יכולים לצאת. אברוס, יש לך קיר לחסום את הכניסה? אז מנקודת מבט של אברוס ורגנר, רגע, מנקודת מבט של אברוס ורגנר, אתם שנכנסת פנימה, ואולי אני אתכם טיפה בטלפתיה, יש פה את הפרות האלה עם הטנטיקלס שאוכלות זבל? ואז פתאום, כן, גם יש לי המון המון תמונות מסרטיים, יש פשוט המנהרה מתחתיכם, החור בקיר מתמלא באור,
ואז, והפסק מאוד חזק לאיזה כמה שניות, ואז נחלש, ואז שיר יוצאת משם, עפה למעלה, ונעמדת לידכם. ואז, מה אמרה לאברוס? יש לך קיר? ומה אברוס עושה? טיל וול אוף פורס. איפה? תחסום אותם. כמה שיותר עמוק תחסום אותם. כמה שיותר עמוק. יוצר שם... כדי שעשיתי את הפלייסמנט חכם כדי שלא יהיה להם איפה להתחבר. אני רוצה שגם אתה וגם אלון תגלגלו קוף 20. קוף 20. יופי. רול, נאינטין. אוקיי. אתם שומעים בפנים נעקות, באמת זה נשמע כמו, אם אתם צריכים לתאר את החיה הזאת רק מהקול בלבד, זה היה נשמע כמו פרה עצובה עם המון המון שיניים. ואתם נשארים שם 10 דקות? כן. יש שם, יש אברוס שצריך לנוח להם לפחות שעה, יש גופו שצריך לקבור ולבזוז. אוקיי, מה אתם עושים? לקבור ולבזוז. כן, צריך ללכת למטה, לנקות את הגופות מחפצי ערך ולתת להם קבורה. אני מחפש פה אם יש פה מעבר סודי, דברים סודיים, דברים מעניינים. גלגל. Investigation, יתרון. יתרון. רק רגע. למה אין שום הסבר על זה? אוקיי, אז נעשה את זה סטנדרטי. לא, ב-19 אתה לא מוצא כלום. ביתרון. כן, צריך 19 ואתה לא מוצא כלום. אני מזכיר לך שיש לנו את סוריאל עדיין שיש לו... That can detect magic, not true sight. לא, יש לו true sight. יש לו true sight. יש לו true sight, נכון? כן. אז מה אתם רוצים ממנו? שיש מבט, תראה אם יש משהו שאנחנו פספסנו כאן בכל החדר הזה או למטה. למטה אחרי שנסיים להיפטר מהחרקים. אז הוא כזה מסתכל, אני חושב שסתם בשביל להציק. הוא מסתכל עליכם, הוא מסתכל מסביב. מה פספסתם? מה פספסתם? מה ראיתם? מלאך, קירות מלאים בדם, ברייזרים ולחשים שהטיל מלאך. יש שם בור. ושם. אוקיי. כן, יש שם שער. ראינו... כן, ראינו את השער וראינו את הבור. השאלה אם יש משהו... יד שלדית ענקית? כן. האם יש כאן משהו שהוא נסתר מעיניים מראייה? ואת הדלת שמאחורי היד. או, זה לא ראינו. זה לא. והאם יש משהו בתוך הבור? יש, אני ראיתי. לא, האם יש משהו נסתר שלא ראינו? הוא לא יכול להיכנס. הוא לא יכול להיכנס? לא, צריך לעבור 10 דקות עד שתהליך התיאור יסתיים. זה תהליך תיאור סטנדרטי למזיקים. אוקיי, אז בינתיים בואו נראה מה יש בדלת מאחורי היד. אוקיי. לא, אני רוצה ש... תאמרו את קונטרול. לא, קונטרול. קונטרול? איך אני הופך את זה לדלת לא סודית? לוחץ קונטרול. לחץ קונטרול, קל, מה הבעיה? ערן, ערן, רק תלחץ קונטרול, זה הכל. אתה בטוח שזה הקונטרול הנכון שאתה לוחץ עליו? רגע אחד, דורס, דורס. דורס. left alt ראית? זה לא היה קונטרול הנכון. אוקיי, אתם מוצאים את הדלת, הנה הדלת. אוקיי, בואו חברים, בואו נראה מה יש כאן. זה... לא רואה כלום. רגע, זה לא... זה אמור להיות לא חס... דלת, אין שום כלום. אתה פותח את הדלת, יש קיר. משום מה, יש שם קיר. למה יש שם קיר? אני רוצה לומר שזו בדיחה מדהימה לשים דלתות עם קירות מאחוריהם. כן. לא, הקירות היו מלפניהם, כנראה.
מי שמאחוריי מצדדיי הוא קיר. אכן. הנה. אז, אתם פותחים את הדלת. זה חדר אליפסיסטי. גם פה יש דם בכל מקום. ויש מה שנראה כמו... יש דם בכל מקום, חוץ ממה שנראה כמו תבנית של יד על הקיר, על הקיר הרחוק, רק היא די מהרצפה לתקרה, כל היד הזאת. חוץ מזה, יש פה תיבות עשויות אבן, מרוסקות, אבל אפשר להבין לפי החלקים שהיו בעבר תיבות. ביניהן שוכבים מה שנראה כמו שני גמדים משוריינים. האם אחד מהם זה טרום, דרך? סראו. טוואד, טוואד. טוואד. לא, אוקיי, סליחה. יש שם מה שנראה כמו שני גמדים משוריינים, ובצד אחד יש ראש של אחד, ובצד השני יש ראש של השני. רגנר, נראה לך אחד מהם זו הכהנת שזימנה את פזירן? אני מסתכל, אני מזהה אותם. אתה מרים את הראש? הוא כרגע למעלה, הרצפה הוא לא? כן, כן, קדימה, הוא כרגע על הרצפה. אני כן אסובב אותו, כן, אני אסובב אותו, לראות. גלגל למשהו זוגי. משהו זוגי, אוקיי. נגלגל ל-D4. אל תשכח, מיליארד ואחד מתחלק ב-17. אוקיי, אל תשכח את זה, אבל זה לא רלוונטי כרגע. אתה מרים את הראש, אני מניח שאתה עושה את זה בצורה קצת יותר מכובדת מאשר פשוט לתפוס בשיער ולהרים. כן. ואתה מרים ראש עם שיער בלונדיני ארוך, אסוף בצמה, מפוזרת קצת, ונראה כאילו גם כל פעם מכוסה באבק. ועל המבט האחרון שיש לה על הפרצוף זה... זה סוג של אימה ודיכאון. זו הגמדה שראינו את החזיונות שלה? גלגל רליג'ן. לא, סליחה, לא רליג'ן, גלגל פרספשן. קטעתי על משהו אחר. אוקיי. פרספשן אמרת, נכון? כן, פרספשן. 21. כן, אתם רואים כזה את רגנר... כן, נזכיר לך את הדמות. אוקיי, אני אודיע לכם. והדמות השנייה? אני אניח בצורה מכובדת. אתה מרים את הראש של תוואד, unmistakably. תוואד. טוב, רגנר, אתה רוצה לחצוב להם קבר? אפשר לחכות לך. אני... כן, אני רוצה. טוב, אנחנו נחים כאילו? אני... רק כדי לבדי שאני לא שוכח או שאני מטעה, אז ליד שניהם אתם רואים גם את הציוד שלהם, נשקים, מגן, פיק. לא, נכון, את וואד יש וואחד מגנים טובים. וכאילו, יש לו... אתה אומר את זה? אני אומר, אני זוכר... לא, אני זוכר את זה כשחקן. כן. זה שמגן... שאתה לא צריך להחזיק. אני מגן צ'ילד. אני אני רוצה להביא אותם לקבורה במעוז שלנו, של הגמדים. תביא אותם? צריכים לסחוב אותם. טוב, סבבה, אבל... למעלה אנחנו צריכים לפתוח את השער. אפשר להשתמש בבור. יש לנו דרך לשמר אותם? הכנת את הלחש הזה, אתה זוכר שהמצאת יחד עם סקרול את הלחש שקורט ומשמר ראשים? לא, זה לא יתאים. יש את הלחש שמשמר גופות של כהנים. כן, ג'נטל ריפוז. אז זה מבוסס הלחש שהם הביאו לי שקורט ומשמר ראשים. קורט ומשמר ראשים? לא, שיר הייתה קורטת את הראשים, ואנחנו פשוט היינו מצמקים אותם ומשמרים אותם.
מה לעזאזל אתם עושים? עשינו, זה היה בלשון עבר, ראינו את האור. מורדינה, נעזור לי. אתם בבירור צריכים הכוונה אלוהית. יש לי. מלכת אורבים. מלכת אורבים... מלכת אורבים... ואת מתעללת בגופות? שמות כבר לא שם. עקרונית, לא, מלכת אורבים אין בעיה אמיתית עם התעללות בגופות. יש לה בעיה עם... מישהו שמסרב למות. לא עם הגופות שנשארות אחרי. אני לא מכיר אותה בדיוק, אבל הייתי רוצה לחשוב שעדיין היא תרצה לתת גם את הכבוד לאחרון למתים. לא, זה ברגע שהנשמה עזבה, הגוף לא משנה. הוא לא חשוב. אפשר להתפטר ממנו גם לפני, אם רוצים. לפני שהנשמה עוזבת. מה שמשנה זה הרגע שהוא מת, ושהוא נשאר מת. אוקיי, בואו לא נדבר על זה עוד, אוקיי? יש לנו כאן עניינים לסיים. כן, אנחנו רוצים לבקש מסוריאל לראות אם יש בקופסאות האלה איזה משהו קסום מהשלל של המלאך שניקח. אז הוא נכנס פנימה ובאמת נסגור את הדברים שאנחנו לא צריכים ונפתח את הדברים שאנחנו כן צריכים. הוא מסתכל למטה ודי כזה, זה קסום, וזה קסום, וזה קסום, וזה קסום, וזה קסום, וזה קסום. אוקיי. טוב, יש לי פה עבודה. אני מתחיל לקחת את הציוד. אידנטיפיי. אידנטיפיי. רגע, יש לנו, אני מזכיר לכם, יש לנו את סוריאל לשעה שלה. סוריאל, אחרי שעברו 10 דקות, תוכל גם לעזור לי להיכנס למערה עם הגופות, לראות מה יש קסום, ואולי לתת להם תבואה? אני יודע, שחר, אבל אנחנו צריכים... כן. לא, אני... לא, זהו, באמת חשבתי על זה עוד פעם. כן, אנחנו לא נעשה עכשיו את הקרב בכל מקרה. אנחנו נחכה אולי אפילו למחר כדי לעשות את זה. כן, אנחנו די מרוקני... עכשיו 11 וחצי בבוקר. כן, לא, אוקיי, בסדר. העניין הוא שאנחנו נחכה עם הקרב. אנחנו נעשה את המסע להביא את הגופות הגמדים לקבורה. איפה אתם רוצים? אנחנו רוצים לקחת אותם לקומה שישית. מה אתם עושים עם הציוד שלהם? שומרים אותו, בבור. שומרים בבור. אוקיי, אתם עולים לקומה שישית למסור את הגופות לשבט מלארקין, אתם עושים אידנטיפיי על הציוד, אתם בסוף חוזרים לפה. ואותכים סוריה לפני שהולכים גם למערה פה למטה, לבדוק אחרי שהיצורים מתו. אם היה שם משהו קסום, ואולי לזרוק איזה בקבוק שמן ואש לתת להם קבורה. איך כותבים קבורת? באנגלית. T-H-A-W-D, משהו כזה. או לא, T-H-W-A-D. אז אנחנו נעשה סוג של... מונטאז' קטן של סיום, של אנחנו רואים אתכם ככה מושכים את הגופות החוצה ואני קצת נתאר לעצמי את זה שרגנדר כזה מרים את הראש של פעד כזה וואל, הלכת בלעדינו, מניח את זה על החזה שלו, מתחיל למשוך החוצה את הגופה ואז את הדבר עם ה... רגנר, שכחת את הראש! ואז כזה, עברות כזה ניגש לזה, לכל הטיבות כזה בועט בתיבה אחת הצידה כדי שיהיה לו גישת הנוחה, פורס את את הבור וכזה חרב, מגן, שריון, גלימה, מייס, עוד מגן, עוד שריון, פשוט משליך אותם לתוך הבור. שיר ו... אני שם את המיטה שלך. אוקיי. יש לכם שם איזה 6 מיטות. סוריאל... מה? סוריאל ושיר נכנסים תחת לבור שוב ואכן רואים 3 גופות חרוכות של אוטיוך, איך שלא עוברים את הדבר הזה? והוא, סוריאל שצורק את זה, המון אנשים מתו פה, אבל אני לא רואה שום דבר קסום. אוקיי, וגם שום דבר אחר ששווה אולי לקחת שיעזור לבני תמותה כמונו? מה זה שווה לקחת? דברים שיש להם ערך כספי, דברים שיכולים לשמש בתור נשקים, דברים שיכולים לעשות חיים יותר נוחים.
כמו איזה קרית או מיטה. אולי בתוך הזבל, אבל אני צריך לחפור. אין לי כוח לזה. טוב, בוא נתת להם קבורה, אתה תתן להם ברכה אלוהית ואני אזרוק בקבוקונים שמן ועשרות. אוקיי. הוא מתחיל לשחרר מה שנשמע כמו קולות של עורב, רק טיפה יותר עדין. חוץ מזה, למה שמתי פה עוד? נגמר לי המים, אני לא אוהב את זה. הוא בעיקר אומר משהו מאוד מאוד דומה כמו שהוא יתיע לכם בלס. טוב, שיר זורק את שלושה כאלה כדי לשרוף את זה, וזורק את איזה סקורצ'ינג ריי גם למעלה. כן, זה גם כזה מגניב שרואים ככה צוריאל מברך, ואתם רואים כזה ניסונסים לבנים וצהובים באוויר בזמן כזה ששיר פונק, והכל מתחיל, ואז כזה אנחנו רואים אותם יוצאים משם והכל לבאש. טוב, לפחות סיימנו עם הדבר הזה, הוא לא יותר לא יטיל את האימה שלו כאן באזור. ואז אנחנו רואים אתכם כזה פורטינג אין לקומה 6. האמת, לפני זה שירה הייתה רוצה לחסום את הדלתות האלה עם הפורטבל, לא פורטבל, עם האימובל רוד שלנו, שהגמדים לא יוכלו להיכנס ובקרה הם יבסו הדור הגארדים. Let me make a note. אימובל רוד היחיד שלנו. איזה מושג של רן להתפטר מהאימובל רוד שלנו, אל תספרו לו. אוקיי, this should do it. רק שאני רוצה זה יהיה קצת קטן יותר. וטקסט always on. אני כן רוצה, כשאנחנו בחדר הקטן הזה מאחורי הדלת הסודית, להשתמש ביכולת שלי כדי להבין מה המטרה של החדר הזה. זה אמור להיות חדר אוצרות, או נסתר מאחורי הכס הזה? מבחינת המבנה של המקום הזה, כן, זה כנראה היה איזשהו throne room או חדר קבלה של מי ששלט פה. ומאחורי הכס שלו, where you would least or even most expect a vault. סיקרט וולט. וזה נראה כמו סגנון מניעה גמדי או משהו שאני מזהה? תן לי רגע להיות בטוח, כי אני חושב שכן. רק זהו, אני חושב שאמרנו ש... כן, אמרת שזה היה אזור של מלרקין. זהו, אמרת שזה היה מכרות של גמדים, כן. אמרת שזה היה מכרות שמיפרים של מלרקין. כן. דורגרדים הם לא נחשבים גמדים. כן, אבל זה כבר לא מיפריל, ולא גמדים שרגלר מצטט. היי, אנחנו שואלים כשחקנים או כדמות, כי אתה... לא, שאלתי בתור שחקן, אבל... אז אני עונה לך בתור... בדיוק, שאלתי, אני עונה לך בתור שחקן, זה עדיין מכרות של גמדים. אני עונה לך בתור שחקן שהם לא נחשבים גמדים. כן, אז זה בהחלט היה מכרה גמדי ישן. רק אתה יכול להגיד מהניסיון שלך שזה נראה כאילו הבנייה פה היא just up to standard, כאילו הם לא, זה כאילו זאת אומרת זה outpost, זה לא עיר. תגידו, למה אתם חושבים שהוא שם את הגופות של הגמדים מאחורי הכס ולא איפה שהוא שם את השאר? כנראה הם היו חשובים לו, כי באמת הגמדים זימנו אותו בתור מלאך של מורדין, כמו שצוריאל אמר לך ואתה אמרת לנו. יכול להיות. טוואד אמר שיש לו משימה, משהו לעשות. יכול להיות שהמלאך הזה זה מה שהוא היה צריך לעשות פה? אני לא יודע, לא יצא לי כל כך להכיר אותו, היה יותר מדי נמהר. בלי לדבר ראה אותה למת כמובן. שנייה. אוקיי, הוא כן היה, טוואד כן היה עתיק, אז זה כן הגיוני ש... יכול להיות שהוא הכיר ממש את הזאתי. כמה הגופות האלה נראות לנו? טוואד עצמו היה עתיק.
סוואד נראה כאילו הוא... בוא נגיד לך, אפילו לפי הצבע של הדם שאתה כן רואים, שלא יותר טרי, נראה כאילו הוא מת בשבוע האחרון, לפני כמה ימים. היא פה הרבה זמן. לפחות 100 שנה. שחר, יש לך גישה לרזורקשן, לא? הוא אמר שבוע בערך. זה בטווח זמן. האמת שכן. הבעיה היא שסוואד, גם אם אנחנו נשקיע את זה בו, הוא פשוט ימשיך כנראה למהר קדימה ולהרג בדרך אחרת. אני לא חושב שאנחנו יכולים למנוע את זה. אתה לא רוצה להפוך את הסיפור שלנו למסע אחר גופתו של פאג? God damn... Why? Twad is in another floor. I'm sorry, that's what you're looking for. Your Twad is in another floor, זה טוב. אם תשאלו אותי את זה בתור דמות, אז אני אפרט לכם יותר, אבל בינתיים, אבל בתור שחקן אני אגיד לכם, אין באמת טעם להציל אותו, זה גם לא... עוד משאבים שאנחנו לא רוצים. בדיוק, זה משאב שאנחנו לא רוצים לבזבז על מישהו אידיוט כמו טוואד. הבחור שאנחנו אף פעם לא זוכרים את השם שלו, אנחנו פשוט אומרים קולות שלו. בדיוק. איך קוראים לו? בום! ברום! בום! טראח! קרק! סלאש! אז בחלק הבא של המונטאז' אנחנו רואים אתכם פורטינג אין לקומה 6 ועם רק קצת מוזיקה דרמטית ברקע בלי מילים או סאבטקסט אנחנו רואים אתכם פשוט מעבירים את הגופות, מחליפים כמה מילים עם האנשים שיש נראה כמו גמדים כהנים ו... אני מניח חוזרים לפה. כן, אנחנו אומרים להם שפלור ומספר הרצפה הזו will soon be reclaimed for your drive. ותפסיקו לזוז רגע. יש לי פריטום אוף מובמנט, ערן, אתה לא יכול לעצור אותי. לא, אני יותר חזק מאל, יש לי כפתור פאוז. דאם. וואו. יש לו טיימסטופ. טיימסטופ הוא יותר עובד יותר טוב מ... ואז אנחנו רואים אתכם... יש לי כפתור פה, זה שמע כמו איזה סיפור איסקאי כזה. כן, והדבר הבא שאנחנו רואים זה אתכם פשוט גוררים חרב באורך של 3 מטר איתכם לתוך החדר של ולטגר סטיל שלו. דרך אגב, אני גם אשאל את רגנר מתישהו, כאילו בערך איפשהו בדרך, אני גם באמת רוצה לשאול את רגנר. למה באמת... לא פשוט מחזירים אנשים לחיים. מה הסיבה? נגיד יש מלך שמת, למה פשוט לא יחזירו אותו לחיים? אני יודע שהרבה מלכים גמדים מתים צעירים. יכולים להחזיר אותם, אבל עדיין לא עושים את זה. למה? זה... כל מקרה זה כמובן עניין לגופו. אני מניח שכל מקרה יש את הכהן שלו, שהוא גם כמובן מתקשר עם האל ובודק האם זה רצונו של האל. יש מוות שלפעמים זה לא יהיה דבר נכון להחזיר אותו, יש פעמים שגם אי אפשר. אם הנשמה כבר לא רוצה לחזור יותר, אז יש מקרים שאי אפשר יותר. ארוס, אל תשכח שהם גם לא חיים ארוך כמוך, יכול להיות שמה שאתה אומר צעיר זה מת מזקנה. זה גם נכון. כמה אתם חיים? 400? 300? משהו כמו בין 300 ל-400. נחמד, בסדר. צעירים כזה נחמדים. אוקיי. השאלה היא כמובן לא כמה זמן אתה חי ארוס, אלא מה אתה עושה בחיים שלך ומה אתה משיג בהם, שמשנה. אתה יכול לחיות 1,000 שנה וחייך לא ישנו את העולם אפילו לא בקצת ואתה יכול לחיות מעט אבל לעשות שינויים אדירים שישפיעו גם מאות שנים אחריך. אתם יודעים כבר דיברתם על לחיות הרבה... האורך הוא לא הכל אברוס. ברור, זה... אם כבר דיברתם על זה, אז... דרך אגב, רגנר אברוס, לא דיברתם על זה, אז אתם חיים מלא, אתם החיים לצאצאים שלי אחרי שאני מתה. וואו,
מקבל אחריות על עוד מישהו. שיר, אני... עם כמה שאני שמח לקבל את האחריות הזאת, את יודעת שיש לי הרבה מאוד תחומי אחריות, ואחרי שנסיים כאן אני כנראה תהיה לי עבודה רבה לשחזר. אתה לא רוצה לראות מי שמגיע ממני גדל טוב? זה העניין? אתה לא רוצה לוודא שזה קורה? שיר, אני כמובן אשמח להכיר את הצאצאים שלך ומוכן לבקר, אבל אני לא יכול להתחייב עכשיו שאני אהיה אחראי להם. לא, זה מה שנקרא להיות אחראי, לבוא לבקר, לראות מה קורה מדי פעם, פעם באיזה 20 שנה. אני חושב שלך ולי יש הגדרות שונות על אחראי. כל כך מעט זמן, 20 שנה? בסדר, הוא גמד, אתה יודע שהם חיים כמו אבן. הם לא זזים. אברוס, אתה יודע שזה לא מאוד מנומס לנפנף באריכות הימים שלך מול... אני צוחק, אתה אף פעם לא מקבל את הבדיחות שלי. אחר כך אתה תשאל למה אומרים שאלפים מתנשאים, נכון? לא, אנחנו באמת... זה כי הרבה מהם ממש גבוהים, אבל לא כמו אברוס, זה למה? אני נמוך. תקשיבי שיר, נורא פשוט, אני אתן לך קמאה, תעבירי את זה לילדים, הם יכולים לבוא למגדל שלי או משהו. תגיד, הדבר הזה שיצרת, שנראה כמוך ועם הפנים שלך, האם הוא מתבגר כמוך? לא. כלומר, הוא נשאר לתמיד. נשאר לתמיד. ואם אתה מת, הוא עדיין חי? כן. הנה, שיר, מצאנו לך בייביסיטר. מצאנו מישהו שיחיה אפילו יותר מאברוס, במידה ולא יהרגו אותו. הבעיה זה תמיד זה שהורגים אותך. לא אם אתה זהיר וחכם ויש לך טיפה ויפה ומקסים. רגנר, זה לא שאתה חי מספיק בשביל למות לזקנה או שהורגים אותך בדרך? כן. רוב האלפים מתים מזה שהורגים אותם, לא מזקנה. מעניין למה הורגים את האלפים אברוס. אני לא יכול לדמיין סיבה למה שמישהו ירצה להרוג אותך. אז אתה יודע שבספר ש... יש לי מלא אויבים, יש מלא סיבות שירצו להרוג אותי, רגנר. אני צחקתי, כמובן. רגנר, אתה יודע שבספר של אברוס הווילי כתוב משפט שהוא כזה מוזר, שאומר שהכל יכול לקרות אם מביאים מספיק זמן, אז להם יש מספיק זמן? בדיוק. טוב, בכל מקרה אנחנו לא יכולים לדעת מה צופן העתיד, ולכן אנחנו צריכים תמיד לחיות את החיים שלנו בצורה הטובה ביותר. אני פשוט מרגיש שלפעמים, אולי זה באמת רק איך אני רואה את זה, אבל לפעמים אנשים מאוד נמהרים במה שהם עושים, ואלפים פשוט לא נמהרים כל כך. אולי זה באמת... אתה מאוד נמהר כל פעם שאתה רואה נקרומנסר. רגע, על ההפנה שהיא... לא בריאה, כנראה. רגע אחד. לא, רביפי זה תוך שעה, נכון? רזורקשן, יש לך גישה לרזורקשן. רביפי תוך דקה. יש גם רייז דד זה טיפה יותר מרביפי, ואז יש רזורקשן. זה 10 ימים, נכון, רביפי זה איזה... רזורקשן צריך דיימון של 1000 שזה. זה כמה שנים לדעתי, והטרו רזורקשן זה 100 שנים. האמת? רזורקשן זה כן, זה יהיה לי זה מחר, זה עולה 1000 גולד. אבל רייז דד? רייז דד. אני חושב שרייז דד זה תוך שעה, לא? לא, רייז דד זה תעתיה זה 10 ימים. רייז דד והשני הם 2 שנים. כן, רייז דד זה הרמה 5. רייז דד... 10 דייז. 10 דייז. אם הוא מת בשבוע האחרון... אז כן, אנחנו רק צריכים יהלום ששווה 500 גולד. כן, עקרונית. האמת, אני מניח שלמעלה, איפה שאלן ונו, יש כהנים שיכולים לעשות את זה. ערן, יש כאלה כהנים שם? יש מעט מאוד כהנים שיכולים להחזיר. כשהבאנו את הגופות למעלה, האם יש שם כהן ברמה מספיק גבוהה שיכול להטיל raise dead? אם אתם לא יכולים, אז תהיו בטוחים שגם הם אין להם מספיק. לא, אנחנו יכולים, פשוט לא הכנתי את זה.
אה, אתה יכול להגיד את זה מחר, זה קסם רמה 5. לא, אני חושב שנגיד שלא, הם עדיין לא מספיק מאורגנים. זה מתאים לך שאם רמה 5 זה די נדיר. הבנתי. אוקיי, אנחנו צריכים... אז אנחנו יכולים להחזיר אותו, וזה יעלה לנו 500 גולד. אז, בפרקים הבאים, אנחנו רואים את... פחות או יותר חוזרים מיד... לשוט האחרון של הפרק הזה, אנחנו רואים את הדורגר הזה עם היד שלו על הספר מיתרל שלו, קם, מהסס לשבריר שנייה, תופס את הספר שלו וניגש מתחת למיטה, שולף את התיבה שלו ומשם מרים עוד קופסה קטנה. אז אנחנו רואים מישהי שנראית דורגרדית, רק תאר לעצמך, הדורגרדית הכי מכוערת שאפשר, שמנסה לחסות על זה כמה שאפשר ומאמינה שהיא יפה, נשענת על מה שאנחנו רואים רק את הכתפיים שלה ומעלה, ואנחנו רואים איפשהו, from off screen, איזשהו ענן ירוק כזה כזה, נפלט. ואז אנחנו רואים אתכם יורדים עם מדרגות, ופחות או יותר, cut slash fade slash wipe, אתם מוצאים את עצמכם בתוך היכל עצום, מבריק, הרצפה כל כך מבריקה שאתם יכולים לראות את ההשתקפות שלכם כמעט מספיק טוב, כשאתם מסתכלים מסביב, בוחנים את האזור, ואז מאחורי עמוד אחד אנחנו רואים חתיכת מוח ענקי עם מקור, עם tentacles מסתובב, מתחתיו. אנחנו רואים גופה של מישהו, קשה לזהות מי זה בדיוק, אבל עם אורות מהבבים סביבו. ואז אנחנו רואים אתכם נחים שוב במגניפיסנט מנשן של אברוס, רק כשאברוס בא להסתכל מעבר, בתוך החדר של שיר, מה שהוא רואה שם, זה בגלל, הוא מגיע לשם כי מה שהוא רואה שם זה פשוט אור יקרות בוקע מהדלת של החדר. והוא נכנס לשם ורואה מישהו משוריין ברמה שגמדים כנראה יצטרכו ללמוד 100 שנה כדי להבין איך זה בכלל יכול לעבוד, והוא בגובה שהחדר שאתה בטוח לא יכול לקבל, אבל איכשהו הוא עדיין עומד שם עם הרגל שלו על הגוש המציאות שבורה הזאת שראיתם קודם ומסתכל עליכם. ואנחנו נחכה לזה במפגש הבא. דרך אגב, ערן, שיר כן תדרוש לשמור את החרב של הפלנטה אחרי שנביא את ההוכחה לדורגרדים. אוקיי, אנחנו נדון בזה במפגש הבא. מה שיר הולכת לעשות עם חרב שבאורך 3 מטר? היא הולכת לשמור אותה עד שהיא תמצא את יולינגטון למאונט סלסטיה להחזיר אותה לשם. כן, שברור, ואני חושב, דרך פתח שיר כבר מכירה את הטריק הזה, החרב עצמה לא קסומה, היא קסומה רק בידיים של המלאך, היא פשוט נראית כמו גרייט סורד, רק פי 3. כן, זה לא החרב שעושה את הקסם, זה המלאך שעושה את הקסם. אז למה צריך להחזיר את החרב? זה נראה כמו כל חרב רגילה. כי... כמו סבא שלי. וזו הייתה החרב שלו. כשרגנר ימות, אתה לא רוצה שיחזירו את הפטיש שלו למקום או משהו? כן, זה כמו שאני נחזיר גם את הפטיש שלך לבית שלך. אני אלך עד למיפריל הול עם הפטיש שלך אם צריך. זה ארוך. זה רחוק, אבל נלך, כן. אני עובד על קסם שיגור, אז... בינתיים אני אסגור את השידור ואני אגיד לילה טוב. לילה טוב.